יאללה. אופיר, נכנסת הרגע, אתה רוצה להגיד לנו רק במה אתה מתעסק? רגע, ברחת למיוט? רגע, רק שנייה. אין בעיה. טוב, אז אני בינתיים אציג את עצמי, למי שלא מכיר עדיין, אני אבישי, ספק תוכניות חיצוניות של משרד החינוך מזה 14 שנים, הרבה לפני שהיה פה גפן, שזה היה מה זה קל להכניס תוכניות למשרד החינוך. היינו מתקשרים, היו שתי בנות במשרד, ומישהי מהם הייתה עונה, והיינו מספרים לה מה הרעיון, מקבלים מספר ויוצאים לדרך. ככה זה היה. אופיר, חזרת אלינו, תגיד לנו רק במה אתה מתעסק? כן. במה אתה מתעסק? אני? כן? אה, אה, אני במקצוע שחקן ובמאי. אני עובד עם בעלי עסקים וחברי כנסת, עמידה מול קהל, עושה סדנאות למנהלים וכולי. אני סטודנט תואר שני טיפול בפסיכודרמה. מאמן. באוניברסיטת אה, תל אביב? זהו, כן, מלמד כלים כאלו, מכין כל מיני אנשים לטלוויזיה וכאלה, ומלמד בעיקר מורים גם, מנהלים, איך לשפר את התקשורת הבין-אישית עם כלים מעולם הטיפול והמשחק. וגם תלמידים, אני כאילו ממש רואה מה זה עושה להם. זה מגניב. איזה כסף קהל הגיע היום. כן, אני אוהב את הדבר. לא הייטק, לא הייטק. לא, יש לנו גם הייטק פה היום, יש לנו גם חבר'ה פה שעושים מערכות זה לא, אני דיגיטליות. יודע, כי זה יש לנו מיינסטרים מעניין. הייטק, אני יודע. כבודם במקומם. מגניב. טוב. יאללה, קיצר, אז נצא לדרך. אז אני אומר שמכרז אה, גפן התחיל לפני 5 שנים. שאלה, כן. שאלה, זה מוקלט גם? אני מקליט את זה, כי יש... כשאני מקבל פניות מהורים לילדים עם צרכים מיוחדים, אני לא עומד בפיתוי, ואני בצורך, ופשוט מקליט את זה לא, עבורם, יכול ומעביר לה. להיות שאני אצטרך לרדת לאיזה 5 דקות מהזה, אבל אני איתכם. אין בעיה. שי, אה, שאלה רק לפני שאתה מתחיל, כן. לכתוב את הדברים או נקבל גם משהו כתוב? אני הייתי כותב, אין לי אוקיי, מושג גם מה אני בסדר, יודע. בסדר גמור. אז, אז מהרגע שהתחיל מכרז גפן הראשון, התחלתי לייעץ בהגשות לאנשים. עד היום יצא לי לייעץ לכ-4,000 תוכניות שעברו בהצלחה את מכרז גפן. כיף גדול. אה, ציפי שנמצאת איתנו פה היום, הייתה איתי שנה שעברה בצוות ועזרה לי קצת בהגשות. ו... ועידן שנמצא איתנו פה, אחותו, הייתה איתנו בצוות ועזרה לנו קצת בהגשות, אז זה כיף. אה, כן, עושים מאוד כיף. הזום הזה הוא הדבר הכי לא רשמי שבעולם, חשוב שתדעו. אין לי שום קשר למשרד החינוך, חוץ מזה שיוצא לי לעבוד מולם ואיתם בהמון המון המון ממשקים. גם בממשק של גפן יוצא לי לעבוד עם משרד החינוך, אם זה בדיונים במשרדי הממשלה, ואם זה במחשבות על איך לייעל ולשפר ולדייק את המכרז. אני זוכה לקבל זימונים לשבת איתם מדי פעם בכל מיני פגישות וישיבות כאלה. אה, ויש לומר שיש צוות מדהים במשרד החינוך, וספציפית בגפן, שרק צריך פשוט להבין אותם ואת כל האינטרסים שמסביבם שלוחצים עליהם, להבין שהם באמת מקסימים, ולא... רוב הדברים שאנחנו נתקלים בהם בקשיים הם לא, באמת לא קשורים באנשים עצמם, אלא במערכת. אז זה. כמו שזה לא רשמי, הזום הזה, גם תרגישו חופשי לאורך כל הזום הזה לעצור אותי ולשאול אותי כל שאלה שרק מעניינת אתכם. אה, ואנחנו, יאללה, נצא לדרך. אז גפן זה בעצם ראשי תיבות של גמישות פדגוגית ניהולית. זה אומר שמשרד החינוך הבין שהוא לא יכול לספק אה, לבתי ספר את כל התכנים שהם צריכים בשביל באמת לעמוד בקצב של ההתקדמות, של הטכנולוגיה, של התכנים, של הכל. ובהתחלה זה היה דרך כל מיני גלגולים של מאגר התוכניות החיצוניות, ובאיזשהו שלב החליטו למסד את זה, ובעצם גפן יהפוך להיות למאגר התוכן הגדול ביותר
של כלל משרדי הממשלה בישראל. זה תהליך, הוא תהליך חומש כפול, זאת אומרת בערך בעוד 5 שנים מהיום, כל ספק תוכן שהוא לכל מוסד ממשלתי בארץ יעבוד רק דרך מאגר גפן. בגפן בעצם יש שני דברים מרכזיים אה, שצריך לשים לב אליהם. אחד, יש את כל העניין הבירוקרטי שעומד מאחורי הדבר הזה, והרבה פעמים אנשים נוטים לחשוב שמדובר במבחן, אבל זה לא מבחן, זה מכרז, ויש בו תנאים נורא נורא, הגדרות נורא נורא ברורות למה צריך, במה צריך לעמוד, ומי שעומד בהם על פי רוב עובר את המכרז, גם אם התוכן שלו לא כתוב בצורה הכי מדויקת שיכולה להיות. עם זאת, הוא מכרז שיושב תחת משרד החינוך ומבקש מענים של תוכן, אי לכך יש חשיבות לא קטנה בכלל לעניין של בעצם הניסוח הפדגוגי שלכם, השפה הפדגוגית שלכם, וגם את זה עוד מעט אנחנו נראה איך אפשר לדייק את התהליך הזה. אז אנחנו נלך לפה ולפה ונעשה כזה spotlight to everyone וכזה. אז בשביל להיכנס לתוך, שוב, מזכיר לכם, מי שרוצה לעצור אותי באמצע הדרך, תעצרו חופשי. נכנסים בעצם אל תוך האתר שנקרא פורטל רשויות ובעלויות חינוך. אם אתם חדשים בתוך המערכת הזאת בגפן ועדיין לא הגשתם לתוך המערכת, יש פה שני כפתורים שהם רלוונטיים עבורכם. אחד נקרא מאגר התוכניות, שם נמצאות כל התוכניות גם האזור להיכנס לתוך האזור האישי. אם זו הפעם הראשונה שלכם שאתם רוצים בכלל להיכנס לתוך המערכת הזאת, אתם עוברים אל האזור הזה שנקרא הרשאה להוספת תוכנית חדשה. זה בעצם פותח לכם את ההרשאה בכלל להכניס תוכניות לתוך המערכת, או במילים אחרות, פותח לכם ספק בתוך המערכת, שזה בעצם השלב הראשון מתוך 5 שלבים שקשורים למאגר גפן. השלב הראשון הוא בעצם לפתוח ספק. על מנת לפתוח ספק אתם צריכים להיות או סוג של עוסק כלשהו, עוסק פטור, מורשה, חברה, עמותה, אגודה, רשות, משרד ממשלתי, גוף סטטורי, לא משנה מה, העיקר שיהיה לכם איזשהו מעמד חוקי מול רשויות המס בישראל. ובעצם בטופס הזה אתם מתבקשים למלא שני סוגי פרטים. אחד על הארגון שלכם, זאת אומרת החברה שלכם, ואז אתם גם צריכים לצרף את אישור בעצם אישור העסק שלכם, תעודת העוסק פטור, מורשה, חברה, מה שזה לא יהיה, ואת כל פרטי הארגון כמו שהם מוגדרים בעסק שפתחתם. ובעמוד השני, שאני לא יכול לעבור אליו כרגע כי אני חייב להזין פה נתונים אמיתיים כדי באמת לעבור אליו, את הפרטים האישיים שלכם שקשורים יהיו איש מתוקי. ברגע שמדבר אני אכניס אתכם למיוט, למיוט. ומי שירצה לדבר פשוט שיפתח את המיקרופון. העמוד השני בעצם מבקש את הפרטים האישיים שלכם, ששם אתם בעצם צריכים לצרף צילום של תעודת הזהות שלכם עם הספח. אז זה בעצם האזור של, אחרי שעשיתם את הדבר הזה, בין 24 ל-48 שעות בדרך כלל אתם מקבלים הודעה שהספק שלכם נפתח, ואז בעצם אתם יכולים להיכנס לתוך מאגר התוכניות ולהתחבר אל תוך האזור האישי שלכם. קצת על כל המערכת הזאת, מה שקורה פה. נכון להיום, במאגר גפן נמצאות 14,427 תוכניות, שזה מספר יחסית מאוד נמוך. זאת אומרת, שנה שעברה היו קרוב ל-30,000. מה שקרה זה שקרו שני דברים. אחד, המון ספקים שהתוכנית שלהם אושרה בעבר, ניסו לגשת למכרז האחרון ונפסלו, כי הם ניסו לעשות קופי פייסט למכרז הקודם שהם הגישו, והמון המון מהדברים השתנו לאורך המכרז. אז אנחנו
נדבר עוד מעט על השינויים המהותיים, אם יש פה ספקים שהם ותיקים וצריכים לגשת שוב, אז יש פה המון דברים שהשתנו. וסתם הימור שלי לגבי המכרז שאמור להתפרסם בימים, שבועות הקרובים, אני צופה לא מעט שינויים, בחלק מהדברים, נדבר עליהם אחר כך. אז זה כבר צמצם את זה ל-19,500 תוכניות, ואז בעצם השעו עוד כ-5,000 תוכניות ששייכות בעצם לספקים שהם עובדי הוראה, ולא הביאו או לא קיבלו היתר עבודה נוספת. מי מכם שהוא עובד הוראה, אתם מחויבים על ידי משרד החינוך לספק היתר לעבוד במשרה נוספת, לא משנה מהי. ובגפן קל להם מאוד להצליב את הנתונים, אז הם יכלו פשוט לשלוח באופן אישי מיילים לכל ספקי הגפן שמוגדרים כעובדי הוראה, ולהגיד להם שבמידה והם לא יגישו את היתר עבודה, הם יושעו. וזה באמת מה שקרה, וחלקם עוד ברגע שהם יציגו את האישור, הם יחזרו בחזרה למאגר, ומי שלא קיבל את האישור יצטרך למצוא לעצמו פתרון אחר בתוך הדבר הזה, כי יהיה לו התנאים של לעבוד במשרד החינוך. זה המחיר. שאלות? רגע, אז אם אני עובדת של משרד החינוך, אז אני צריכה להגיש היתר עבודה, כאילו להנפיק איזשהו נכון. טופס כזה? יש ואיך חוזר, אני עושה את זה? יש חוזר מנכ"ל שמדבר על בעצם על היתר עבודה נוספת. בואו שנייה נמצא אותו. היתר עבודה נוספת במשרד החינוך. זה החוזר מנכ"ל, שימו לב, יש לו כזה הוראה שהיא בתוקף, ויש פה בעצם קובץ שצריך להוריד אותו בתוך המסמך עצמו. יש פה גם תנאים, זאת אומרת, מי שמכם עובד באופק חדש, מי שמכם עובד בעוז לתמורה, אוקיי? לפי זה אתם יכולים לדעת כמה מותר לכם ביחס לכמה שאתם מועסקים היום. ואם אתם עומדים בדבר הזה, אתם צריכים בעצם להוריד את הטופס הזה, להחתים את מנהל בית הספר, להחתים את המפקח או המפקחת, הם מעבירים את זה להחתמת המחלקת כוח אדם, וכוח אדם במידת הצורך מעבירים את זה ללשכה המשפטית, ומנפיקים לכם בעצם אישור עבודה נוספת. גם מי שצריך לגשת למכרז הקרוב, זאת אומרת בעצם לשנת הלימודים תשפ"ז, יצטרך להנפיק את המסמך הזה כבר לתשפ"ז כחלק מההגשה למכרז. אז נשלח לכם את הקישור בצ'אט, איפה הצ'אט שלנו? זה היתר ואם עבודה. אני בשבתון זה אותו הדבר? תבדקי אבישי, תבדקי מול המפקחת שלך, או מול המנהלת, היא תענה לך. הנתונים האלה, הדברים האלו משתנים. היתר. אוקיי. אבל אה, יכול להיות שאני אוכל לעבוד כאילו מוגבל, כי אני כאילו עובדת הוראה? כן, זה מה ואין שאתה בעיה להם אומר? לעבוד או מוגבל, שלא אין הבנתי בעיה עד להם כה? לעבוד מוגבל, זה בסדר גמור. אין עם זה שום בעיה, רק לשים לב שכאילו זה חייב. לא, אם אני רוצה לעבוד, אני יכולה לעבוד כמה שאני רוצה, או שזה בעצם, זה משהו שהוא בעצם יכול לגרום לי למגבלה, בגלל שאני עובדת הוראה במקביל? זה מה שאני תראי, שואלת. בתור עצמאית זה קצת קשה באמת לעקוב אחרי העבודה שלך, אוקיי? אבל באופן עקרוני, כאילו, אני תמיד ממליץ כאילו בדברים האלו לא להגיע למכסה המקסימלית. סתם לדוגמה, אחוז המשרה שלך הוא 70%, ומותר לך לעבוד עד 100%, אז תשימי עוד שאת הולכת באישור, תצייני שאת הולכת לעבוד עוד 25% משרה. כדי לא זה, והמנהל בעצם צריך לאשר, שהמנהל והמפקחת צריכים לאשר ש... שהמשרה הנוספת לא תפגע בעבודה שלך בעצם מול משרד החינוך. וכמובן אסור לך לעבוד בבית ספר שבו את מלמדת, כי זה ניגוד עניינים. דרך אגב, הדבר הזה נכון לגבי כל העובדים שלכם, גם אם יש לכם בצוות, גם אם אתם לא, אבל בצוות שלכם יש חבר'ה שהם עובדי הוראה, אז זה נכון לגבי כלל העובדים. כל מי שאצלכם עובד במערכת והוא עובד הוראה חייב לקבל את האישור הזה.
מגניב, ספריית נתניה סיימנו. אה, אז יש לנו פה בתוך האזור האישי הזה, בעצם אתם יכולים להיכנס ולחפש תוכניות בכל תחום שהוא. אתם יכולים לראות שהתוכניות מסומנות עם פס ירוק בצד, זה אומרת שהם עברו בעצם את המכרז, אושרו במכרז. ואפשר בעצם לראות על כל אחת מהתוכניות, במה היא מתעסקת ובמה היא עובדת. סתם לדוגמה, ניקח את עניין המיניות שיש לנו פה, נציגים שלו, וניקח תוכניות שכן עברו את המכרז האחרון. איך אני יודע שהם עברו את המכרז האחרון? אני רואה שהם מאושרים בתשפ"ח, אוקיי? זאת אומרת שזו תוכנית שעברה את המכרז האחרון, אוקיי? גם פה. ואני בעצם יכול לראות מגמות מסוימות שקשורות ל, ל, לתחום הספציפי שאני מחפש פה. לצורך העניין אני יכול לראות שיש פה תוכנית שעברה בתת סל שנקרא 1.8 למידה רגשית חברתית, ואני יכול לקרוא את תקציר התוכנית שהם כתבו עליה ואת המטרה שהם שמו, אוקיי? אני יכול לראות לאיזה קהל יעד הם פונים, אני יכול לראות גם מי הוא הבן אדם שבעצם, שמפעיל את התוכנית הזאת. אני יכול ללכת, מה עוד היה לנו פה? עמידה מול קהל. ואני יכול לראות שיש לי 2,141 תוכניות כרגע מאושרות בעמידה מול קהל. וגם פה אני יכול לראות כאילו באיזה, לא, אבל זה אני רואה שזה מכרזים ישנים יחסית. פה נלך על משהו שהוא מהמכרזים החדשים. אני יכול לראות שיש פה תוכניות שעברו בעצם במיומנויות למידה הוראה, בלמידה רגשית חברתית. מפתיע שלא עברו בחינוך חברתי, אולי לא ניגשו לזה, אבל מאמין שאם ניכנס על עוד כמה תוכניות נוכל לראות. הנה, פה זה עבר בחינוך חברתי ערכי קהילתי. אז אנחנו יכולים לראות בעצם לאיזה תתי סלים כן הצליחו להעביר את התכנים האלו בעצם בספקים אחרים, וזה יכול לעזור לנו בלכוון לאן אנחנו רוצים להגיש את המכרז שלנו. שאלות מישהו עד כאן? לא זוכר מי, תסלח לי, אני לא זוכר את השם של מי שסיפר לנו שמפעיל את העניין של ביפר, אבל שים לב, תזכירי את השם? فادي يونس. עוד פעם? فادي يونس باي ألف دالت يود يونس واو نون עדי. سامخ. שים לב שיכול מאוד להיות שבעבודה שלך מול המשרד שווה לך לבדוק את זה, אם אתם יכולים להכניס את זה כתוכנית משרדית. תוכנית סגולה זה מסלול נורא מגניב שהמשרד בעצם רוצה לקדם אותו. יכול להיות שבמקרה שלך אנחנו צריכים לדבר על זה. לעשות לך בדיקה אם אתה יכול למצוא מישהו במשרד שיהיה מעוניין להגיש בעצם את התוכנית שלך, ואז יהיה לך יותר קל לספק אותה. רוב הספקים, רוב התוכניות בעצם עובדים על שני המסלולים האלו, הכחולים והירוקים, שזה בעצם שני השלבים הרגילים של המכרז עצמו. בואו ניכנס על האזור האישי. בשביל להיכנס לאזור האישי אנחנו נכנסים פה למעלה לעדכון, לכניסה המזוהה. הוא מבקש מאיתנו מספר תעודת זהות ונייד. מה יש לו? יש לך מילוי אוטומטי? מצוין, תפעיל מילוי אוטומטי. 03. הלוואי שיעבוד על האוטומטי. שמירה. רגע, איפה אתה? כאילו באיזה אתר אתה בעצם? אני באתר של מאגר התוכניות והמענים, אוקיי? נכנסתי למאגר התוכניות, ובתוך מאגר התוכניות נכנסתי לכניסה מזוהה, אוקיי? ואז הקלטתי את מספר תעודת הזהות שלי ואת הנייד שלי, קיבלתי אס.אם.אס מהמשרד, ואז טוב, אני בעצם יכול להיכנס לתוך האזור האישי שלי. אז זה בעצם רק אחרי הרשמה. נכון, אחרי שעשינו את השלב הראשון של ההרשמה, אנחנו בעצם מקבלים אישור שאנחנו יכולים בעצם, מקבלים מספר ספק בתוך המערכת, ויכולים בעצם להיכנס לתוך האזור האישי. האתר עובד לאט, הוא לוקח לו קצת זמן.
קישור אפשר לאתר. בינתיים שאלה? כן, בטח. אמ, תוכניות בצבע כחול זה תוכניות שלא אישרו אותן? לא. אוקיי, אז אני אעשה בזה שנייה סדר. רגע, שנייה, אני רגע רק אשלח את הכישורים שביקשו. אז זה פורטל רשויות ובעלויות, חינוך, זה הקישור הראשון, וה- והתוכניות עצמם, המאגר, מאגר התוכניות, זה, והאזור האישי, אני עדיין לא, אני רואה שקשה לו קצת לעלות. מה קורה, נגיד, ננסה שוב. הוא נתקע, קשה לו. יופי, יפה לך, התחלת לזכור דברים. רגע, אבישי, מפורטל רשויות ובעלויות חינוך, לאן נכנסת? נכנסתי אל מאגר התוכניות, למה אני לא רואה אותם? פה, מה שהיה הכחול הזה פה, מאגר התוכניות. פורטל רשויות ובעלות שימי חינוך. לב שאת נמצאת בפורטל אני לא רשויות באותו, בעלויות. אני לא באותו לא, את מקום. לא באותו אתר. אה, לא. זה מבלבל, שימי לב שאת במאגר, פורטל רשויות ובעלויות חינוך, כתוב לי פורטל רשויות ובעלויות חינוך. ואת נמצאת, זה העמוד הראשי שלהם. בתוך הודעות מידע ועדכונים. חינוכי יש מאגר התוכניות, אולי את צריכה להיכנס מפה, מידע חינוכי ואז מאגר התוכניות והמענים. עלו שם הודעות ועדכונים, תוכנית גפן, תיכנסי שנת הלימוד. לקישור ששמתי בצ'אט, הוא אמור לקחת אותך ישר לשם. שמתי קישור בצ'אט. זהו, נכנסתי אל האזור האישי. איך אני יודע שאני נמצא בתוך האזור האישי שלי? אני רואה את השם שלי מופיע פה למעלה. אה, גם תחת מי שבעצם נמצא כרגע בתוך המערכת וגם תחת שם הארגון שלי. אה, ופה יש לי בעצם כמה דברים שאני יכול לעשות. אנחנו עוד רגע נעבור על הכל. אני רגע רציתי לעשות לכם סדר לגבי המכרז גפן עצמו. אז אמרנו 5 שלבים. שלב ראשון, פתיחה של ספק. פתיחת ספק מאפשרת לכם להתחיל להיכנס לתוך המערכת. בשלב השני אתם בעצם מתבקשים להוסיף תוכניות למאגר. נגיע לזה עוד מעט. זה מה שנקרא השלב הכחול, אוקיי? יש לו כל מיני מעמדים מבחינת המהות שלו, מבחינת התוכנית. בפועל, אם אתם לא מאושרים מכרז גפן, מסלול ירוק, אי אפשר לרכוש אתכם מתקציב גפן, אוקיי? תקציב גפן ניתן להשתמש בו מבחינת בתי ספר או מוסדות שמקבלים אותו, אך ורק לתוכניות שעברו את כלל השלבים של המכרז. אז אמרנו, לפתוח ספק, לפתוח את התוכנית במסלול הכחול, לכשנפתח המכרז, נפתחים עוד 3 שלבים נוספים. השלב הירוק, שהוא שלב שמעמיק הרבה יותר בפדגוגיה, עוד מעט אנחנו נראה אותו. השלב הרביעי הוא כל הטפסים המינהליים שצריך להגיש אותם אל תוך המערכת. חלקם ממלאים אותם באונליין, חלקם צריך להדפיס ולאמת חתימה על ידי עורך דין. זה רק אימות חתימה, שזה אומר שאתם זה אתם, אין בזה שום דבר מעבר לבקש מאחד החברים שלכם שהוא עורך דין, להזמין אותו לבירה ושיבוא עם החותמת, אוקיי? אם אתם בטוחים שאין לכם חבר שהוא עורך דין, זה לא יעלה לכם, זה בין 50 ל-100 שקל, יהיה כל מיני עורכי דין שיקפצו בכל הקבוצות השונות ויציעו לכם את החתימה שלכם. והשלב החמישי הוא בעצם תמחור ובחירה של אזורי פעילות, אוקיי? אז, אז זה מה שרציתי לשאול, בעצם תוכנית כחולה, הסיכוי שמנהל ייקח אותה הוא מאוד קלוש. כאילו, הוא לא יכול לראות אותה במערכת. אז בשביל מה הם בכלל מסמנים את זה ככחול? אוקיי, אז מה שקורה זה שאם יש תוכנית שעדיין לא עברה מכרז ועדיין בתי ספר מעוניינים לרכוש אותה, אוקיי? אז יש 2 אפשרויות. אפשרות ראשונה היא לבקש מהמשרד, הבית ספר שולח, כותב מכתב, אני מעוניין לקנות את התוכנית הזאתי והזאתי שעדיין לא עברה מכרז גפן ואני מתכוון לקנות אותה מתקציבים שאינם תקציבי גפן. ואז המשרד צריך לאשר אותה בתוך השלב הכחול. אבל מנגד, בתי ספר יכולים לקנות מתקציבים שאינם תקציבי גפן, כל תוכנית,
בין אם היא מופיעה במכרז גפן ובין אם היא בכלל לא הוגשה למכרז גפן. אז ככה שמבחינת הקנייה של בתי ספר של תוכניות שאינן תוכניות שמאושרות בגפן, יש להם את היכולת לקנות את זה, הם פשוט מעדיפים שלא. למה? תקציב גפן בממוצע, אם אני לוקח בית ספר ממוצע יסודי, רעננה, מעמד סוציו-אקונומי 7.5, 6 שכבות, א' עד ו', 3 כיתות בשכבה, מקבלים תקציב גפן סדר גודל 450-500 אלף שקל בשנה, אוקיי? מתוך התקציב הזה הם צריכים לקנות תוכניות אך ורק מתוך המסלול, תוכניות מאושרות בתוך המסלול הירוק. כאשר כ-20% מהתקציב הזה הוא תקציב, מה שנקרא תקציב קבוע. זה אומר שהמשרד מחליט להם איזה סוגי מענים הם צריכים לקנות. לדוגמה, השנה המשרד החליט למקד את הרכישות בגפן על תוכניות שמקדמות STEM, שזה ראשי תיבות של Science, Technology, Engineering ו-Math, מדעים מתמטיקה. מדויקים, ובעצם הוא הגדיר 4% מהתקציב שצריך לרכוש תוכניות שמקדמות למידה של מדעים מדויקים. שזה מדהים, כי בתוך המאגר של סטם, בתוך משרד החינוך, אושרו 61 תוכניות. לשמחתי אני אחת מהן, זו חגיגה גדולה. תחשבו שאנחנו 61 תוכניות שמתחלקות בשלל מאוד גדול, 4% מתקציב גפן. תקציב גפן זה בערך 2.5 מיליארד שקל בשנה, זה המון כסף. אז זה דוגמה אחת. עוד דברים שהמשרד מגדיר שהם חובה לקנייה. זהות יהודית. אם אתם לא חברה יהודית, אז מורשת של הקהילה שאליה אתם משתייכים, אם זה חברה ערבית, אם זה מגזרים שונים, בדואים, דרוזים, צ'רקסים. נעלה לירושלים, זה עוד פרויקט שקיבל 1% בתוך הדבר הזה, זה כל מיני מסלולים גם בירושלים וגם באזור השומרון. מענים לאוכלוסיות במיקוד כמו הכלה והשתלבות, זה די קבוע שמקבלים 4% מתוך התקציב שמחויבים בית הספר, מינימום של 4%. ויש עוד כמה מענים, יש ממש חלוקה כזאת של המשרד, ובערך 20% מתוך התקציב של בית הספר, של גפן, הם חייבים לרכוש תוכניות שנותנות את המענים הספציפיים האלו. ביתר התקציב, הם יכולים לבחור מה שהם רוצים מתוך המאגר, וזה... המענים פה הם מאוד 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 רחבים בהיצע שלהם, למה שיש להם להציע, ובאמת כל בית ספר יכול להחליט שהוא מתמקד במשהו אחר, ולעשות איתו באמת פלאים בעקבות הדבר הזה. מעבר בוא נגיד 500,000 שקל תקציב שיש להם לגפן, יש להם לאותם בתי ספר בערך עוד 850,000 שקל, שזה תקציב נוסף, שממנו הם גם מתקנים שולחנות שנשברו, וגם מחליפים נורות, לפעמים משלמים ארנונה, אבל גם קונים תוכניות חינוכיות, אוקיי? אם בא להם, אם הם בוחרים לעשות את זה. העניין הוא שתקציב גפן, הם יקבלו רק אם הם ישתמשו בו. התקציב השני הם יקבלו בכל מקרה, ולכן הם יעדיפו לקנות אתכם מתוך מאגר תוכניות גפן. למה זה חשוב כל ההסבר הזה? זה קודם כל בשביל שתבינו שאם אתם כבר עם תוכנית שאתם רוצים לצאת איתה לדרך, אתם כבר יכולים לפנות אל בתי ספר ולהציע להם לרכוש את התוכנית שלכם, פשוט לא מתקציבי גפן. הם יכולים לעשות את זה, יש להם את הכסף, הם לא מתלהבים לעשות את זה, אבל אם הם ירצו אתכם, הם יקנו אתכם. רמז, כאילו לא רמז, אבל בדרך כלל מנהלים בחטיבות ביניים ובתיכונים שהם מנהלים יותר ותיקים, מכירים את המערכת יותר טוב, והם לא חושבים גפן לא גפן, הם רוצים תוכנית הם קונים אותה, עברה גפן לא עברה גפן זה בכלל לא מעניין אותם, אוקיי? הם רוצים הם קונים. מנהלים של בתי ספר יסודיים בדרך כלל, לא, כמובן לא כולם, אבל בדרך כלל מעדיפים לרוץ קודם כל לתקציבי גפן, לנצל אותם עד תום, ורק אז להשתמש בתקציבים אחרים. אבישי, מתי מסיימים בעצם לרכוש את כל התוכניות?
כי דיברתי עם כמה מנהלות, הם אמרו לי כבר רכשנו את כל מה שצריך, זה הגיוני. זה הגיוני, קודם כל יש בתי ספר שרכשו כבר את הכל, כן. יש בתי ספר שרוכשים מראש, אני מבחינת שיווק מתחיל לשווק במרץ. זאת אומרת, אני משווק ממרץ, ואני משווק לאורך כל השנה, כי יש בתי ספר שקונים בדצמבר, ויש בתי ספר שקונים לא קונים את ביולי. הכל, לא קונים את הכל מראש? יש כאלו שקונים את הכל מראש, ואז מגיעה התוכנית ומגלים שהיא לא כמו שסיפרו להם עליה, ואז הם רוצים משהו אחר. אז אתה תמיד רוצה להיות מותר להם להפסיק ביעילים. תוכנית באמצע או לא לרצות אותה? אפשר, יש למנהלי הבית ספר את היכולת לבטל תוכנית, במיוחד אם היא לא עונה על הציפיות של מה שבעצם נמכר, הובטח. בעצם, שקיים פער בין שיחת המכירה לבין מה שקיים בפועל, שזה קורה וזה בסדר. זה לא תמיד באשמת דרך אגב הספק, הרבה פעמים זה גם בית ספר, לא מתאים לתוכנית, זה קורה. אה, אז בתי ספר מחליפים, זה בסדר גמור. אנחנו נלך קצת מהסוף להתחלה כדי שתכירו קצת לאן אתם נכנסים. בתוך האזור הזה האישי יש לנו פה אזור שנקרא מערכת גפן, הזנת מחירון ואזורי פעילות. דיברנו עליו, הוא חלק מהשלבים של בעצם של ההגשה. בזמן ההגשה עצמה, אחרי שהגשתם את החלק הפדגוגי, אחרי שמילאתם את הטפסים המנהליים, אתם מגדירים בעצם אזורי פעילות שבהם אתם רוצים לעבוד. מגדירים כמה שעות פעילות אתם נותנים למוסד, המקסימום שאפשר לרשום הוא 99,999, זה מה שאני ממליץ לכולם לרשום, ובעצם נפתחים לכם כל מיני אפשרויות תמחור שתלויות בסוג המענה שלכם, ובעיקר באיך הגדרתם אותו לאורך השלבים השונים. אז אתם יכולים לראות פה לדוגמה מענה שהוגדר לכלל האפשרויות כמעט שנפתחו. אז יש לי פה, וזה המחירון שלו בעצם. עכשיו במחירון אתם בעצם מגדירים מה יהיה המחיר המקסימלי שאתם תקבעו עבור המענה הזה. בתי הספר ינהלו איתכם משא ומתן, ולכן אני אומר, זה ההיגיון שלי, תשימו את התמחור המקסימלי, ואז תנהלו משא ומתן עם בית ספר. אם אתם רוצים לגבות 756, שבית ספר יגיד לכם, שמעו, אני משלם רק 350, זה המקסימום שאני מוכן לשלם, אז אתם תעשו את החישוב שלכם, אם אתם לוקחים או לא לוקחים, אוקיי? אבל אל תגבילו את עצמכם לסכום שהוא נמוך מתחת לסכום המקסימלי, כי חבל, כי אם הבית ספר כן יכול לשלם 856 שקלים, אז שישלם. אוקיי, אז אתם רואים, יש פה כל מיני תמחורים, לכל אחד מהתמחורים יש גם תמיד אפשרות להוסיף נסיעות, על סך שקל 65 שקלים לקילומטר. נסיעות, אתם תראו את זה עוד שניה, נראה את כתב המכרז, הם עשו שם הגבלה מסוימת, בתכלס זה באזור המרכז, מחוז מרכז, מי שעובד מהמרכז אל המרכז לא זכאי לגבות נסיעות, מי שעובד בפריפריה, צפון, דרום, שומרון לא מוגדר משום מה בתוך המכרז, לא יודע למה, לא הסבירו לגביו מה קורה, אבל שם, בגלל שזה לא כתוב, אז אני מתייחס לזה כאפשר. אז שם אפשר לגבות נסיעות. מעבר לזה, סליחה אבישי, כשכתוב לשעה לקבוצה, התוכניות האלה מועברות בקבוצות עבודה? אתה לא מדבר פר כיתה, קבוצה זה לא כיתה, או זה שכן? תלוי, נגיד פה יש לי תמחור לפי ייעוץ פרטני מצומצם, אוקיי? זה יכול להיות גם ילד אחד, זה יכול להיות גם טיפול של אחד על אחד, אוקיי? זה אוקיי. יכולה להיות פגישה בכלל עם הצוות החינוכי, לפי המענה שאני מדבר עליו, אוקיי? מהמם. אז פגישות פרטניות הן מה מתומחרות, כתוב שגבו 756 שקלים? זה סדנה כולל חומרים מתכלים, מינימום של עכשיו אני רואה. 15 תלמידים, זה המקרה שלך. מהמם. אוקיי? 756 שקלים לשעה, כמובן בתנאי שאת עוסק מורשה או חברה או מה שזה לא יהיה. לא לא. פטור. אם את פטור או עמותה, אז זה אותו הסכום פחות מע"מ, זה 640 ומשהו, אוקיי. אוקיי? סליחה, אבישי, שאלה. כן. נדבר כשנגיע לזה. כן, שומע, אבישי? כן, כן, אתה גם מסייע ועוזר גם בהגשה, כן, כן, כולל בוודאי, כאילו לכתוב את התכנים וכיוצא בזה? את כל התהליך. אחלה, אתה גם רושם את הנייד שלך אחרי זה? בטח, אני שומע אותו, הוא לא מופיע פה, לא, הוא קטנצ'יק פה, לא, אי אפשר לראות אותו. נרשום לכם אותו בצ'אט. אחלה, מעולה.
כמה זה עולה ליווי תהליך כזה? זה משתנה מאוד לפי הצורך שצריך. אני משקיע בהגשה סדר גודל של בין 12 ל-15 שעות עבודה על כל הגשה. וואו. כי זה מה שזה לוקח. זה. עכשיו שוב, אם אני עובד מול ספק שהפדגוגיה שלו מתוקתקת ואני מקבל את הכל זה, וזה באמת רק דיוקים קטנים ודברים כאלו והגשה, אז אני אגבה פחות. אבל כשמדובר על הגשה שממש צריך לשבת ולנסח אותה ולנסח את הסילבוס כמו שצריך, וכמובן שזו עבודה משותפת עם הספק והכל, זה מתחיל ב-6,500 פלוס מע"מ. תלוי במתי שתפנו אליי, כמובן שאם תפנו אליי בעוד שבועיים שלושה כשהמכרז כבר יהיה פתוח המחירים יהיו אחרים. ואם הייתם פונים אליי לפני חודשיים שלושה כשהמכרז עוד היה באיזשהו אופק רחוק, גם המחירים היו שונים. כמו כל דבר זה שוק. אבל זה פחות או יותר העניין, וכמובן שתוכנית שנייה ושלישית וכאלו הן כבר תוכניות יותר זולות, כי יש תהליכים שקורים רק פעם אחת בזמן מכרז. אז תוכנית שנייה ושלישית הן כבר יותר זולות. ברגע שבתי ספר מזמינים מכם, הדברים בעצם נכנסים אל תוך אזור ההזמנות שלכם. אחרי המכרז נעשה על זה גם כן זה, ואתם יכולים בעצם לראות, אתם רגע עסק כזה. בעצם כל בית ספר שמבצע הזמנה, אני מקבל אותה בעצם אל תוך המערכת, אני צריך לחכות שיהיה לי אישור של הרשות, אתם רואים יש פה תוכניות שכאילו בתי הספר כבר הזמינו, אבל הרשות עדיין, או הבעלות עדיין לא אישרו להם את ההזמנה עצמה. אז צריך לחכות שבעצם יהיה לזה אישור, ורק אז אני בעצם יכול להיכנס, ובעצם לדווח את הפעילות עצמה. בואו ניכנס לפעילות שכבר מדווחת, נראה לי שזה כבר מדווח, כן. אז ככה נראה הדיווח, בעצם אתם על כל שעת פעילות שאתם מקיימים, לפי מה שבית ספר כתב, במקרה הזה נגיד 10 קבוצות, 100 שעות לקבוצה, אז יש פה בעצם, וזו העלות הכוללת של ההזמנה, אז אתם יכולים לראות שיש פה בעצם על כל שעה של כל קבוצה, קיבלה תאריך וזמן של קיום הפעילות, במקרה הזה יש פה פעילויות שמתבצעות כאילו במקביל של כמה כיתות ביחד. אוקיי? צריך בעצם לסמן את התאריך, את שעת הפעילות, איפה היא מתקיימת ומי הוא המדריך. על כל הדברים שלכם. יש כאלו שמורכבים מיותר משורה אחת ויש כאלו שפחות. יש תנאי סף, אבישי, להתמודדות למכרז הזה? בטח. מה הן? בואו נראה לכם. אופס. מה יש? אז זה בעצם כתב תת הסל, כתב תתי הסלים, בואו נפתח גם את המכרז עצמו. איך אני מוצא את זה? איפה זה? אני אשאל משהו, בטח. יש איזושהי הגבלה לצוותי חינוך, מי שעובד במשרד החינוך, יש לו הגבלה להיכנס למכרז הזה? רק ככה היתר שמעתי עבודה. בעבר. איך? היתר עבודה נוספת. אבל מבחינת המשרד החינוך מאשר כזה דבר? כי בוודאי. אמרו לי שצריך אישור בשביל זה. זה אבל מה שהוא אמר בהתחלה. כן, כן, צריך להציג אישור, בעצם זה גם מופיע בתוך הצ'אט. שמתי פה את הקישור היתר עבודה נוספת, נכנסים אל תוך החוזר מנכ"ל, לפי ההנחיות שקיימות שם אפשר בעצם לראות אם את עונה לקריטריונים, ואז יכולה לקבל אישור עבודה נוספת. והאם יש דרישה לערבות בנקאית? לא. לא, זה מכרז שלא מבקש ערבות בנקאית. אבישי, צריך להגדיר רדיוס או את שם המקומות שאתה מעוניין לעבוד בהם. אזורי או פעילות. ברגע שאתה נכנס למאגר, כל מי שרוצה מזמין אותך. לא, לא, את צריכה להגדיר אזורי פעילות. אנחנו עוד מעט נסתכל, נראה בדיוק איפה. אוקיי, תודה. רגע, אבל אפשר להגדיר כל הארץ? בטח.
אין בעיה. אוקיי. אתה גם לא מחויב, זאת אומרת, ברגע שהגדרת את כל הארץ, אתה לא מחויב לעבוד בכל הארץ. בסוף במקרה אתה שלי, מסתפק וזה, אז במקרה מה שלך אתה זה בכל הארץ. ממליץ? אבישי, אז מה אתה אני ממליץ? ממליץ להגדיר את כל הארץ, כי התוכנית אוקיי. מאושרת ל3 שנים, ולכו תדעו איך היא תתגלגל. ולפי השיווק שלכם, ככה גם יהיו הזמנות. אתם לא פתאום תקבלו הזמנה מבית ספר שלא שיווקתם עליו, זה די נדיר. זה קורה, אבל זה די נדיר. תוכניות שמתקשרים כלומר, אליכם. בנוסף צריך להגיע לבתי הספר ולעשות מודלינג, הדגמה של תוכניות. השיווק הוא לא חלק מהמכרז, למרות שיש דיבור עם המשרד עכשיו על לנסות לבנות איזושהי מערכת שתאפשר גם לשווק. בעיקר כי יש כאוס מאוד מאוד גדול, מה שקורה זה שכולם מנסים לפנות לכל המנהלים בכל שלב שהוא, זה סיוט כאילו. אף אחד לא נהנה מזה, אף אחד לא נתרע מזה. ובסוף אה, יוצא לי הרבה פעמים לשבת עם מנהלי בתי ספר, יוצא לי כל מיני פגישות משותפות עם איגוד מנהיגים, שזה איגוד מנהלי בתי הספר בארץ, זה איגוד שמאגד תחתיו 2,000 מנהלי בתי ספר בישראל. ואחת השאלות הראשונות ששאלתי אותם באחת הפגישות הייתה כאילו, איזה קטע, בדיוק היום דיברתי עם הבית ספר שלכם, העברתי אליך חומר במייל, יש סיכוי שפתחת את זה? אז הוא עונה לי, שום סיכוי בעולם, אני לא אפתח את זה לעולם. ואני כמובן ידעתי למה, אבל בכל זאת שאלתי אותו כדי לשמוע את זה באמת ממקור ראשון, אז הוא אמר לי בצורה הכי פשוטה שבעולם, מנהלי בתי ספר קונים תוכניות שמנהל בית ספר אחר קנה. אם מנהל מקביל שלי לא קנה את התוכנית הזאת, הוא לא המליץ לי עליה באופן אישי, אני לא אקנה אותה. אני לא זה, אלא אם כן אני מחפש איזשהו מענה נורא ספציפי ומצאתי, ואז אני אתעניין, אוקיי. אבל רוב הזמן הם מוצאים תוכנית טובה ועובדים איתה כמה שנים, אם הם רוצים מדי פעם לרענן מצוין, והם מקבלים המלצות מבתי ספר אחרים כשהם עושים פגישות של מנהלים או בכל מיני ירידים של המשרד, ששם הם פוגשים כל מיני תוכניות מעניינות. בכל מקרה, זהו כתב המכרז שמוחזר 3 פעמים, הוא עוד ממרץ 22, הוא מוחזר באוקטובר, בסוף אוקטובר באוקטובר 23, בעקבות אירועי אוקטובר. המשרד לא הספיק לכתוב מכרז חדש, הם היו חייבים להוציא מכרז, הוציאו מכרז בעצם שהוא די דומה למכרז הראשון שיצא, ושנה שעברה הם עדיין לא הספיקו לכתוב מכרז חדש, עשו לו גרסה שלישית שלו, וקראו לנובמבר 24, אני צופה שהמכרז החדש יהיה חדש לגמרי. גם בצורה של איך שהוא נראה וגם בדרישות שלו ובמענים שלו. מכרז מאוד מאוד שכדאי מאוד לקרוא אותו, זאת אומרת, גם אם אתם לא אוהבים בירוקרטיה ולא אוהבים זה ונלחצים מכמויות הטקסטים, אתם נכנסים פה להתחייבות מול משרד ממשלתי. כדאי לכם לדעת על מה אתם חותמים. יש פה כל מיני אתה יכול נהלים. להעביר את זה גם בצ'אט? בטח, כן, בטח. תודה. יש לי קישור, זה פשוט אם אני מעביר לכם מפה זה קישור של אדיט, אני אשלח לכם קישור של צפייה ואתם תוכלו לראות אותו זה. פשוט שמתי אותו בתוך הדרייב שלי. אחד הדברים, כאילו יש פה כמה דברים שהם מאוד חשובים לשים לב אליהם. אחד זה כל מה שקשור לפיצויים מוסכמים. המכרז מגדיר בעצם שבמידה ואתם תפעלו בניגוד ל, ל, לדרך שהם מגדירים אותה פה, הם רשאים לקנוס אתכם, ואפילו להוציא אתכם מתוך המאגר. הם כבר כנסו ספקים שילמו קנסות. הקנסות אבל יש בהם גם המון היגיון, זאת אומרת, אם גבית מעל מה שמותר לך במכרז, אם לא דיווחת נכון, דיווחת ברטרואקטיבית, רשמת שאתה מספק תוכנית חינוך, אבל בפועל, לא יודע מה, מכרת פופים, אוקיי? וקורסאות. זאת אומרת, פעלת בניגוד למה שהוגדר בתוך המכרז. אז יש פה ממש על כל אחד, לא על כל המקרים, אבל על חלק מהמקרים שכבר המשרד נתקל בהם, הגדרה של איך הם יכולים לפעול. לפעמים זה באזהרה, ולפעמים זה, ובפעם השנייה זה כבר קנס, ופעם שלישית יכול להיות קנס עם שימוע, ולא נעים.
אה, אבל במקרה החמור הזה שאתה מתאר, הרי השותף הוא גם המנהל בית הספר. חד משמעית, אבל את מנהל בית הספר הם לא קונסים, מנהל בית ספר יכול לקבל נזיפה, יש לזה משמעות מאוד גדולה בתוך המנגנון קידום שלו אחר כך במשרד, תלוי כמה הוא חזק פוליטית, כן? אבל יש לזה משמעות. אבל כן, אנחנו בתור ספקים חותמים על הדבר הזה. והדבר השני שמעניין פה מאוד זה העניין של המחירון, איך הוא בעצם בנוי. מה? הנה הוא. זה לא המחירון המעודכן, הם עדכנו אותו כשהמע"מ מתעדכן ל-18%, אז הוסיפו כאילו לכל אחד מהם את האחוז החסר. אה, ואתם יכולים לראות שבעצם לפי המענים שאתם בחרתם לספק, אלו המחירים שאתם יכולים לגבות אותם. משום מה הם החליטו שבמצבי חירום הם מפחיתים אחוז מסוים מהתשלום, אני לא יודע למה, אבל זה מה שהם החליטו. זהו, המחירון נמצא פה, ועוד דבר שנמצא פה זה כל מה שקשור לתשלום עבור נסיעות. אז הם עשו פה מעין טבלה כזאת שמראה שאם אתה יוצא מתל אביב ומגיע לכפר ורדים אז אתה זכאי לנסיעות, אבל אם אתה יוצא מיבנה לרעננה אתה לא. בואו, לפעמים לנסוע מיבנה לרעננה לוקח יותר זמן מאשר לנסוע מתל אביב לכפר ורדים, אבל זה סיפור אחר. ככה הם החליטו, לא יודע למה. ויש פה נהלים של איך מדווחים את הנסיעות, מופיע פה בתוך המכרז. ולהבנתי גם ניכוי מס במקור צריך להיות אפס, נכון? כן, בטופס סיכוי במקור בכל מקרה אתה צריך להציג אותו כאפס. אלא אם כן הוא לא, ואז מנקים לך מס, אבל זה בית ספר צריך לדעת, כמו כל ספק שמשלם לך. אין עם זה בעיה. מהמם, מהמם, יש מהמם. עסקים שהניקוי מס שלהם באותו רגע, ברגע נתון הוא לא על אפס, הוא לא מאוזן, ואז מנקים את המס תוך כדי התשלום, זה בסדר גמור. כי אצלנו במקרה שלי תמיד הוא על אפס, אבל יש מקרים מאוד חריגים, בודדים, שהוא קורה, כן לפעמים עולה ל2%, 3%. קורה, יכול גם לקפוץ ל-40%, הכל בסדר, זה החלטה של רשויות המיסים. מהמם. אם נתבטלה לך איזושהי הוראת קבע בתשלום של הזה, אז אתה יכול פתאום לקפוץ לחודש אחד ל-40% עד שזה מתאזן, עד שהם מחזירים את זה בחזרה. קורה, לא קרה כלום, זה הולך, התשלום הולך אוטומטית לרשויות המס, ובסוף זה מתקזז. אוקיי, עכשיו חסר לי בבקשה, כאילו תסביר מה התהליך, כלומר, once מנהל בית הספר בוחר את התוכנית שלי במסלול הירוק, מהמם. אוקיי, מה התהליך? כלומר, הכסף, מאיפה אנחנו מקבלים את הכסף? מבית הספר, מבית הספר. כן. אה, משרד החינוך מעביר את הכספים לרשויות המקומיות, מהמם, הרשויות מעבירות את הכספים לבתי הספר, בתי הספר בוחרים בתוכניות, מאשרים אותם בתוך המערכת, ויש לך בעצם שתי אפשרויות. אם זו תוכנית שהיא חד פעמית או ממש מעט מפגשים, אז כשאתה מסיים את הפעילות אתה מגיש חשבונית ומקבל את הדבר הזה. אם זה נגיד חד פעמי אז באותו היום של האירוע לצורך העניין, של ההרצאה, מה שזה לא יהיה. ואם זו תוכנית שהיא תהליכית, אז מגישים בסוף כל חודש חשבונית, ועל החודש שהתקיים, וזה ההסכם שלך מול זה, אם אתה עובד מול רשת לדוגמה, שברנקו וייס נגיד יש להם שוטף פלוס 45, אז אתה לומד לעבוד איתם. מהמם. כל רשת עם זה שלה, רוב בתי הספר אם זה מהחשבון שלהם, אז אין בעיה. הם משלמים כאילו בדרך כלל עד 10 בחודש, זה מה שאתה סוגר איתם. אין פה בעיה, זה לא, זה אחד הדברים המדהימים שקיים במכרז הזה, זה שגם במצבי חירום, שמלא עסקים נתקעו בלי תזרים, ולא יכלו לשלם לספקים, במערכת החינוך התשלומים המשיכו לעבוד כרגיל. כי זה תשלום שקיים, הוא מאושר, הוא נצבע, הוא צבוע, אין פה זה, התקיימה פעילות, יוצאת חשבונית, מגיע תשלום. הכל עובד פיקס. אז זה מאוד מגניב להמון עסקים שהרגישו את המכה של החוסר יציבות שיש פה בישראל. זה כתב תתי הסלים, הוא גם כן אבישי, מפורסם. שנייה לפני שאתה עובר לזה, כן. יש לי עוד שאלה לגבי הזמנות.
כן, שמישהו מזמין ואתה רואה את זה בהזמנות, כן. אז יש איזשהו זמן שצריך לאשר את זה, אני מבינה. ברגע אתה צריך לאשר את זה שבוע לפני תחילת הפעילות. ואם זה יהיה שבועיים שלושה אי אפשר לפני? כאילו עד שבוע או שבוע? עד שבוע, זאת אומרת מינימום של שבוע, כי מה שקורה זה שהם רוצים את האפשרות לשלוח ביקורת לבוא לראות את הפעילות שלך, אוקיי? הבנתי. אז הם צריכים לפחות שבוע מראש לדעת שזה קורה, כדי שהם יוכלו לסדר את הלו"ז עבודה של זאת אומרת שעד שבוע, אפשר שבועיים כן. שלושה מראש. אני, ברגע שאני מקבל הזמנה, אני מדווח את כל השנה קדימה. יש לי שינויים, אני משנה. יש כאילו פתאום, אני יודע, פתאום, לא יודע, הודיעו לי שיהיה תאריך שסגרנו שתהיה בו פעילות, אבל יש להם טיול שנתי, אוקיי, אז אני מבטל את התאריך מהמערכת, שם תאריך חדש. כל הבנתי, זמן אז שיש לי אפשר שבוע מראש, כן? מאה אם אחוז, אין לי תודה. שבוע מראש, אני לא נוגע, אני כאילו, לא מתעסק איתם בשינויים של דיווחים. תודה. ראיתי את הקנסות על הדיווחים, אם הם לא תקינים. אז כן. אני... זה חלק מהעניין פה. כן, יש פה קצת גם ללכת ככה. זה בסדר, אנחנו ישראלים, אנחנו יודעים ללכת קצת שמאלה ימינה, אין לנו בעיה. להגיע ישר, אבל שאלתי ללכת קצת שאלה, ימינה. כן, בתוך התוכנית שאתה מגיש, אתה מציע תוכניות חד-יומיות או תוכניות גם שעתיות, גם וגם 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 וגם. אפשר את הכל. אפשר את הכל, אין הגבלה לכמות התוכניות שאת מגישה. אה, יכולה להגיש כמה תוכניות שאת רוצה בתוך מאגר גפן. כן. המענים שבעצם המשרד מבקש אותם מחולקים גם לסוג המענה, זאת אומרת נגיד מענים פדגוגיים ורגשיים, אז הם מחולקים לתתי מענים, אוקיי? מה שנקרא תתי הסלים, ואתם יכולים כל תוכנית שאתם מגישים להגיש לכל תתי הסלים לכמה תתי סלים שאתם רוצים. כמובן שבאופן טבעי לכל סוג של מענה יש תתי סלים שהם יותר הגיוניים, אוקיי? תוכנית תן באנגלית דוגמה. אני לא אגיש לחינוך פיננסי, אני רוצה להגיש אותה באשכול שפות, אוקיי? אה, הדבר הזה יש לו משמעות גם מבחינת התוכן וגם מבחינת הסעיף התקציבי, מה שאמרתי לכם מקודם, שנגיד משרד החינוך יכול להחליט שהוא רוצה לקדם את ענף הספורט שנה הבאה. רמז זה לא יקרה, המצב הפוליטי בישראל עוד לא השתנה, אוקיי? אנחנו נישאר בזהות יהודית ובחיים בחברה הישראלית ובערכי וקהילתי ובסטם, כי המצב שלנו בסטם, היינו על במשך כמה הפנים, שנים, על במשך כמה שנים הפנים. טובות היינו מקום שני מהסוף ב-OECD, ולפני 4-5 שנים זכינו במקום הראשון, הכי נמוכים ב-OECD, במצב הסטם, אז זה שזה כל תוכניות אבסורד. המדעים. זה אבסורד הקטע של הסטם בישראל, כמה זה הפך להיות להיט מטורף, עכשיו כולם מחפשים תוכניות סטם. כשאף אחד לא בודק אם זה באמת סטים. לא, עזבי, זה שטויות, אני זוכר אני גרתי 6 שנים באמסטרדם, אני זוכר שהגעתי שם ב-2003, וכאילו לא היה בית ספר שלא היה בית ספר סטם, כאילו סטם היה נכון. בכל מקום, ובארץ זה כאילו אז אתם פתאום רק מדברים עכשיו תופס. 15 שנה, כבר 15-20 שנה מדברים על סטם, 15-20 פתאום זה שנה הפך מדברים על להיות סטם, לטייטל. נכון. אבל כמו שעם ה-PBL בישראל, שלקח להם זמן להבין מה זה עד שהם התחילו לעשות אותו ולהכניס אותו לבגרויות ודברים כאלו, גם זה לקח פה 15-20 שנה, אבל זה בסדר. לכל אחד מתתי הסלים בעצם יש הגדרות בעצם מה מחפשים, מה המשרד מחפש, ו... ועל מה זה צריך לענות. הנה לדוגמה אם ניקח את תת סל 1.3, שינויי אקלים כדור הארץ, אוקיי? סתם בחרתי תת סל. אז המשרד מגדיר מה בעצם, איזה סוג של מענה הוא מדבר, אוקיי? ספציפית, אם מדברים על העניין של רעידות אדמה, קלאסי למקום הזה, המיומנויות שמדברים עליהן, אוריינות מדעית, חשיבה ביקורתית, אוריינות גלובלית, חשיבה יצירתית ומודעות חברתית, פיתוח עמדות פעלתניות, הם ממש מגדירים פה, שימו לב, נותנים לכם פה ממש את הדברים האלו, זה, אני הרבה פעמים משתמש בהם כמילות מפתח לאיך שאני אכתוב את התקציר של התוכנית שלי, אוקיי? ואת הסילבוס. הם ממש מגדירים מה הצורך של הדבר הזה, ומגדירים תנאי סף. תנאי הסף בעצם משתנים מתת סל אחד לאחר. זה כן חשוב לדעת איך לקרוא את זה. שימו לב שהם מבקשים פה
גם ממפתח התוכנית וגם מהמבצעים בשטח, דברים נורא נורא ספציפיים. תעודת השכלה מתאימה לתחום הדעת הרלוונטי, שהם בעצם מתייחסים לתואר שני בתחום הדעת, או תואר ראשון בתחום הדעת ותואר שני בהוראת תחום הדעת, אוקיי? לפעמים יש פה כמה סעיפים שאתם רואים שהם צריכים לעמוד עליהם. מפעילי התוכנית הם לפחות סטודנטים לתואר ראשון בתחום הרלוונטי, אוקיי? במידה שמדובר בתוכנית של יסודי או חטיבת ביניים, ליסודי, סליחה, זה ליסודי, תואר שני לחטיבה ולתיכון. בחטיבת ביניים וחטיבה עליונה, תואר ראשון. לא, חטיבה לא, עליונה בעלי או תואר, לחטיבת ביניים, לפחות תואר סליחה, יסודי שני. או חטיבת ביניים, נכון? בעלי זה. חטיבה עליונה, בעלי לפחות תואר שני בתחום מדעי הסביבה, ביולוגיה, חקלאות, כימיה, פיזיקה, גיאוגרפיה, בתוכניות שמיועדות למורים. אוקיי? מאוד מאוד חשוב לשים לב לדברים האלו, המון תוכניות נפלו בדיוק על הדבר הזה, שהצוות שהם הגדירו לא עמד בדרישות. המון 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 תוכניות נפסלו על זה. כי מה שקורה זה שיש שם הרבה מקצועות שזה גם נורא בעייתי. לצורך העניין, אם אני עושה תוכניות של סייבר, והדרישות שלהם פה הם זה שהם יהיו עם תואר ראשון במדעי המחשב, אי אפשר למצוא אנשים עם תואר ראשון במדעי המחשב שיבואו ללמד בבית ספר. הם בתואר ראשון במדעי המחשב, הם כבר יש להם סטארט-אפ משלהם, אוקיי? הם, כאילו זה לא, זה קצת מנותק מהשטח, ואנשים בכל זאת הגישו, חבר'ה שלא, אתה יודעת, שהם סטודנטים לתואר ראשון, ופסלו להם את ההגשה על זה. אז אני אומר כלומר, זה בקטע הזה, מחייב גם את בעל התוכנית וגם את האנשים שאתה מעסיק אותם. אז זה משתנה מתת סל אחד לאחר. אם רשום גם מפתח התוכנית וגם זה, במקרה הזה לדוגמה מדברים מפתח התוכנית, צריך את ההשכלה הזאתי, והמפעילים השכלה אחרת. יש תתי סלים שאומרים גם המפתחים וגם המפעילים צריכים את אותה השכלה, אוקיי? יש תתי סלים שרשום בהם לפחות אחד מהתנאים הרשומים פה, אוקיי? והם רשומים כל מיני תנאים. יש תתי סלים שמחולקים לתתי נושאים, אוקיי? אז אם התוכנית שלך מתעסקת ב, ב, לא יודע מה, בחינוך ערכי קהילתי, במשהו מסוים, אז צריך כזה וכזה, אבל אם אתה מפנה אותה לחברה ערבית או למגזר חרדי, אז אתה יכול שזה יהיה כזה וכזה, ואם אתה, כאילו, יש להם כל מיני תתי חלוקות כאלו של תנאי סף. אז צריך לשים לב ולקרוא את זה מאוד מאוד טוב, את הדבר הזה. בנוסף, בכל הגשה אתם מתבקשים בעצם לפרט את הניסיון שלכם בהפעלת התוכנית, המלצות, על פי רוב, שוב זה לא בכל התתי סלים אותו דבר, אבל רוב תתי הסלים ביקשו שלוש המלצות משלושה ממליצים שונים, כשההמלצה בעצם צריכה בעצם להיות עם לוגו של המוסד החינוכי שהמליץ עליכם, עם שם הממליץ ועם פרטי קשר שלו, ובחלק מהמקרים הם ממש ביקשו שזה יהיה נגיד מהארבע השנים האחרונות, ואל תביאו לי עכשיו המלצה מלפני לא יודע מה. הם מבקשים סילבוס, יש להם פורמט נורא ספציפי לסילבוס, אני אראה לכם אותו עוד רגע. במידה וזה מיועד לכמה שכבות גיל שונות, אז לתת סילבוס שמותאם לפי שכבות הגיל. באופן טבעי, אם אתם מעבירים תוכנית שהיא גם יסודי, גם חטיבה וגם תיכון, ילד בכיתה א' יקבל את התוכנית בצורה מסוימת, וילד בכיתה ט' יקבל אותה אחרת. אז תראו איך אתם מתאימים את התוכנית שלכם לפי שכבות הגיל. תקציר תוכנית, שמדבר על, מפרט בעצם על הדבר הזה, פירוט המקומות שבהם התוכנית עבדה, יש פה עוד כל מיני שאלות, ויש להם עוד כל מיני תנאי הפעלה נוספים שהם יכולים לבדוק ולבדוק אותם, ובאמת גם עליהם דרך אגב הם פסלו, או לפחות עשו בדיקה נוספת, שזה, הנה לדוגמה פה מבקשים המלצה של משרד ממשלתי אחר, מבקשים איזושהי המלצה של משרד ממשלתי, או של לדוגמה משרד להגנת הסביבה. לצורך העניין לך יהיה בטח מישהו ממשרד החינוך, אבל אם יש לך רק ממשרד להגנת הסביבה זה גם סבבה. התוכנית פיפר.
מגניב. אז זה כתב המכרז, אלו תתי הסלים. זרקו אותי מהמערכת, כי באמת כבר הרבה זמן אני מקשקש. בואו נראה אם אני בכל זאת אוכל להיכנס. לא, להיכנס. שאלות, חברים, שאלות. זהו, זרקו אותך מהמערכת? לא נורא. אני רגיל שזורקים אותי ממשרד החינוך, היי סתם. אבישי, לי יש כמה שאלות אם אפשר. יאללה, תתחיל לדרך. קודם כל, האם גנים יכולים גם להזמין? כן, זו בדיוק שאלה שרציתי לשאול. כן, התשובה היא כן. בדרך כלל הם עושים את זה דרך הרשויות, אבל הם יכולים גם כן להזמין, בטח יש להם תקציבי גפן. זאת אומרת, אם אני רוצה... בעתיד יהיה אם... להם תקציב כמו של בתי הספר, זאת אומרת שמנהלת הגן יהיה לה גם תקציב משלה לרכישה. מי זאת מנהלת הגן? זאת לא הגננת. תלוי בהגדרה של הגן. כשזה אשכול גנים אז בדרך כלל יש מנהלת אשכול, וכשזה גן בודד בדרך כלל הגננת מוגדרת כמנהלת גן. זה מנהלת גני גן? חובה, לדוגמה. אני צריכה את גני חובה. כן, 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 גני חובה הם חלק מהמכרז. מוגדרת כמנהלת. בדרך כלל הגננת מוגדרת כמנהלת הגן. זאת אומרת, אם אלא אני אם- רוצה, אני הולכת לאותה גננת ומשווק את עצמי. נכון, ובדרך כלל היא היום אין לה גישה ישירה לתקציב, אז מה שהיא עושה היא מבקשת את זה, היא מפנה אותך לרשות, ומי שאחראי על זה ברשות אומרת אני נורא רוצה את התוכנית הזאת. ואם הרשות כאילו אין להם סיבה לא להפעיל את זה, זאת אומרת אין להם שום אינטרס שלו. אוקיי, אז שאלה שנייה, יש לי כבר תוכנית במסלול הירוק, אהה. אני רוצה להוסיף תוכנית, אה, והתת-שלב תהיה שפה, כי זה להוראת, אני בעצם מלמדת קריאה דרך תיאטרון וטיפוף גוף וכו'. אז אוקיי. עכשיו, האם חוץ מהדברים של החתימות והדברים האלה שנתקלתי בפעם הראשונה, אני צריכה לעשות משהו מיוחד? יש את כל ההגשה עצמה. עצמה, מה שדיברת עכשיו, מה אוקיי. שדיברתי עכשיו, אני יכול גם להראות לכם איך זה נראה. אתם יכולים להיכנס ולראות איך נראה המכרז עצמו. זה רק כשהמכרז יהיה פתוח, אתם לא תוכלו לראות את זה, אלא אם כן יש לכם כבר ניגשתם למכרז, אתם יכולים לראות מכרזים קודמים. אז זאת אלו אומרת, השאלות בעצם שנשאלות במכרז. אתם צריכים להגדיר ממש למי זה מיועד, לאיזה שכבות גיל, לאיזה סוג של פיקוח, לענות על כל מיני שאלות של האם זה עונה על תקני הבטיחות ומונגשים על פי החוק, אלו שאלות כלליות כאלו. יש שאלות שהן קצת יותר מהותיות שמדברות על התוכן, שזה מה שראינו כבר בכתב המכרז שהם ביקשו, כן? לצרף את התקציר, לבחור מטרות למענה, מהם העקרונות המנחים, שיטות העבודה והמומחיות שאתם מציגים, לכמה מפגשים אתם רוצים לפתוח את התוכנית, לצרף סילבוס, לבחור ערכים חינוכיים, מיומנויות למידה, פרטי ידע, מדע תוצאה למענה, זאת אומרת קחו את המטרות ששמתם לעצמכם מראש ותסבירו איך אתם הולכים למדוד את התוצאה שלכם שבאמת הצליח לכם. להגדיר מי הם מדריכי התוכנית, אוקיי? מי הם המפתחים שלה, מי הם המדריכים שלה, לפרט על הניסיון שלהם. לספר כמה זמן התוכנית כבר בעצם פועלת, באיפה היא מופעלת בעצם, עם טבלה של איפה היא מופעלת, ובמידה והיא פועלת בכל מיני דברים שמצריכים חשיפות מיוחדות, כמו שימוש בכלי טיס, או ספורט גבהים, או ספורט מים, או אמנויות לחימה, ספורט אווירי, מתנפחים, מים, דברים כאלו, להסביר את זה פה, במידה ויש צורך לצרף דברים, נגיד אם צריך רישיון מסוים בשביל להפעיל את התוכן הזה, אז לצרף את הרישיון. ושאלות לגבי אבטחת מידע, במידה והכלי שלכם הוא דיגיטלי, במידה שאתם משתמשים גם בכלי דיגיטלי, אז לענות גם על כל מה שקשור למערכת הדיגיטלית שאתם מפעילים בתוך הדבר הזה. קצת מטומטם שאתם רואים, כאילו גם אם אתם הגדרתם שאתם לא משתמשים באף כלי דיגיטלי, עדיין שואלים אתכם אם הכלי הדיגיטלי שאתם לא משתמשים בו, האם הוא עובד על הענן או לא. והאם נדרש פיתוח על הכלי הדיגיטלי שאתם לא עובדים. אבל בסדר, אין מה לעשות, כי זה מכרז מאוד מאוד כללי כזה.
ואם יש לי חוברות ותכנים לא גם תכנים דיגיטליים? אז ההמלצה החמה שלי אלייך לא לדבר עליהם בזמן ההגשה, כי אז יגידו לך, רק על כלים דיגיטליים? לא, בכללי, זאת אומרת, גם כלים דיגיטליים וגם חומרי לימוד, אם הם לא מאושרים עדיין ככלי דיגיטלי או כספרי לימוד במאגר ספרי הלימוד, לא לדבר עליהם. תשתמשי בהם, תביאי אותם כעזרים חינוכיים, כדגמי הוראה, כדברים כאלו, אבל לא לקרוא לזה חוברת הקורס, כי אם היא חוברת הקורס, היא צריכה לעבור לעבור אישור מיוחד. אישור של קטלוג השרים של משרד החינוך, שזה ואיך אני מהמם, עושה, אלא אם כן את ואיך רוצה אני לעשות את זה. עושה את זה? יש גם להגשה של כלים דיגיטליים יש מנגנון שנקרא אקספריס, שזו חברה חיצונית שבודקת את נהלי האבטחה של הכלי הדיגיטלי, ואז מקיימים לכם ועדה שהיא של מחלקת הדיגיטל של משרד החינוך, ויש מכרז תוכן דיגיטלי שאפשר לגשת אליו, ועוד שעות נוספות שאפשר דרך כלים דיגיטליים שמגישים דרך גפן. אם זה ספרי לימוד, אפשר להגיש אותם לקטלוג הקטלוג החינוכי זה נקרא? הקטלוג, הנה הקטלוג החינוכי, כן. הכל פה בשגיאה. ספרי לימוד, ויש פה דרך של איך להגיש בעצם ספרי לימוד אל תוך המערכת, בתוך הקטלוג החינוכי. זאת אומרת, יש פה סביבות תוכן, כלים ומשחקים דיגיטליים, מערכות ניהול. מי שדיבר מקודם על זה שיש לו סביבה לניהול, אז הנה זה פה. אוקיי, שיוך למכרזים שונים ספציפיים של הדברים האלו. זה תהליך של... אני הבנתי שהם משנים את העיצוב או את האתר, ונצטרך להזין גם את התוכניות הקודמות וגם חדשות. זה אומר לך משהו? זה לא, את לא נכון? צריכה להגיש את התוכניות הקודמות, את תצטרכי, כן, לצורך העניין להגיד להזין את העובדים, אוקיי? הם אם יבקשו, אין לי עובדים, אני לא צריכה להזין. אז את צריכה להזין את עצמך. הבנתי. אוקיי, את מזינה את עצמך ואת מעלה את כל התעודות השכלה שלך ואת מעלה את כל הזה. לכל אחד מהעובדים אצלך בתוך המערכת בעצם, את צריכה להעלות את כל התעודות השכלה שלו, במידה והוא עובד הוראה צריך לציין את זה, במידה ויש תעודת הוראה לצרף אותה, את כל התארים הרלוונטיים, את כל ההכשרות הנוספות. אוקיי, של כלל העובדים. זה יבקשו מכולם לעשות, כי מה שיקרה זה שבדיווחים, בהמשך אנחנו לא נוכל פשוט לרשום שם של מדריך, אלא נצטרך לבחור מתוך תיקייה כאילו מתוך המדריכים שהגדרנו. אבישי, שאלה לי אליך, כן. שעת פעילות, ראיתי שיש הגדרה לשעות פעילות כאלה ואחרות, זה לא תלוי גם תואר? מה, אם אני עם תואר שני, אני מקבלת, יש תעריף לא, זה לא לתואר בכלל. ראשון או תואר שני, או שזה לא משנה? זה לא כמו באקדמיה בקטע הזה. אוקיי. אה, עכשיו, איך הם מגדירים שעה? הם רשמו 60 דקות. בפועל, מה שקורה זה שלפי לוח צלצולי בית הספר. הבנתי. רוב בתי הספר בישראל פועלים במתכונות של בין 50 דקות ל-45 דקות. אבל תוכניות, ואם התוכניות לא מתאימות ל-45 דקות, אלא לשעה וחצי, אז עושים אז אתה שעתיים, דורש שיעור עושים את זה כפול. לשעתיים לכל קבוצה, הכל בסדר, אוקיי. הכל בסדר. אני בדרך כלל, שאני עובד עם היסודיים, אני אציין להם שיעורים של גם 45 אני, דקות. לי אין שעות פעילות של פחות משעה וחצי. זה אני יכול להבין לפי סוג הפעילות שלך, אבל בחטיבות ביניים ובתיכונים אני תמיד עובד בלפחות שעה וחצי. ברור. אם לא גם מסלולים של לדעתי 3 שעות, כאילו של 45 4 דקות זה שעות. לא, יש לי גם לדעתי תוכניות, 45 דקות זה לא שעת פעילות. זה יש לי גם תוכניות שעובדות כאילו על 4 שעות אקדמיות ברצף, כאילו, גם לי. ממש מגמות, כאילו. מהמם. אז ראינו את טבלת העובדים וראינו איך נראה המכרז עצמו וראינו את הדיווחים ואת התמחורים. אפשר רגע לשאול? כן, בטח. אם אני בעצם נכנס פעם ראשונה לגפן, איך מנהלים בעצם ייקחו אותי, אם זה רק חבר ממליץ לחבר וכאלה? אמ, כשאני עושה זומים של שיווק, אחד המרכיבים המרכזיים שאני מדבר עליהם זה העניין של בסוף אנחנו חיים בישראל,
ומעגל ההיכרות השלישי שלך מביא אותך למנהלי בתי ספר. ואני מבטיח לך שאתה מכיר מישהו שמכיר מישהו שמכיר מישהו שהוא מנהל בית ספר, אוקיי? אז הרעיון הוא לפנות באופן אישי למנהלים, לא לסמוך על בשלבים המעגל. הראשונים יהיה לך פחות לקוחות, בשלבים הבאים יהיה לך קצת יותר. ככל שתהיה ספק יותר ותיק בתוך המערכת, יהיה לך כבר מאגר לקוחות שידבר עליך. אני תמיד מדבר על זה שאני תמיד הייתי רוצה שכשיש את הכנס מנהלות, כשהן אוכלות רוגלח ושותות קפה מאבקה בכניסה, אז אני רוצה שהם ידברו על התוכנית שלי, אוקיי? תודה רבה. חלק אפשר מהעניין. שאלה גם? בטח. נכנסתי למערכת עכשיו וראיתי, אני מרגיש שאני מתחרה נגד 1,000 תוכניות. אוקיי. זה טיפה מפחיד, אתה צריך גם להתחיל מאיפשהו, וגם כאילו, יש כבר אנשים בגפן, יש כבר אנשים שהתפרסמו, ומצד שני, יש לך איפה אתה פה גר? תחרות. באיזה עיר אתה גר? אני גר בשומרון. בשומרון. אז כן. לא יודע, זה בדרך כלל יישובים קטנים אצלכם, אוקיי? אבל כשאתה הולך לכפר סבא, אוקיי? ואתה רוצה לחפש פלאפל, אתה הולך לרחוב של הפלאפלים, נכון? יש נו, שם איזה 8 פלאפלים, אחד ליד השני, נכון? זה נכון. מצוין, תחרות מביאה תחרות, אוקיי? אוקיי. מצוין. תביא את התוכן שלך, תעשה אותו בדרך שלך, אני מבטיח לך שאין אף תוכנית שקיימת במערכת שפועלת בדיוק כמו התוכנית שלך. אוקיי? גם אם פיתחת את התוכנית הזאת ביחד עם מישהו, והוא גם יגיש אותה למערכת, היא עדיין תהיה שונה. לכל תוכנית יש את הייחוד שלה, ויש את הדרך הדרכה שלה, את הייחודיות בפדגוגיה שלה, ו... וזה ממש בסדר. באיזה תחום אתה? אה, יהדות כללי הייתי אומר, אבל כאילו גם הצגה והצגה ויהדות, אני על מרגיש מה שזה ביהדות? כאילו מה חגים, במידה גדולה? חגים, פעילות על חגים, הצגות על חגים, לאיזה גילים? יסודי. יסודי. יש לך 2,800 בתי ספר יסודיים במדינת ישראל לדעתי. כאילו, לא כולם מחפשים יהדות. רוב רובם מחפשים יהדות. היום מחפשים יהדות. למה לא מחפשים יהדות? לא מחפשים. מחפשים בענק, מחפשים יהדות, היום זה כמו הסטם. יש ממש. דרישה. לא, לא, באמת, באמת מחפשים. כן, וכאילו, הרבה כן. פעמים אנשים נוטים לכוון דווקא לקהל, כאילו לקהל המוכר, ודווקא זה לא שמה. כאילו, אני גיליתי המון דברים שקשורים בדברים האלו, שכאילו שיווק יש לו חוקים משל עצמו. ותגדיל את המנעד שאליו אתה מכוון, ואתה תוכל למצוא יופי של קהל לפעילויות שלך. אחלה, תודה רבה. יותר מ-5,000 מוסדות חינוך במדינת ישראל. יש מספיק עבודה לכולם, באמת, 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 באמת. אבישי, איך מתמחרים הצגה של 45 דקות? ההצגה מתומחרת בתמחור מצחיק מאוד בגפן, לפי 405 שקלים, משהו כזה כאילו לשעה. אבל זה לא מאוד בעייתי, כי זה לשעה לקבוצה. קבוצה יכולה להיות מוגדרת בגפן גם 15 תלמידים, אוקיי? זאת אומרת שאם הביאו לך נגיד 3 כיתות לראות את ההצגה, כי זה בדרך כלל מה שקורה, מביאים 2-3 כיתות ביחד, אז יש שם 6 קבוצות, אז 6 כפול 400 שקל, שזה אחלה בשביל תמחור להצגה, נכון? עובד, בטח אם את עושה 2-3 כאלו ברצף ביום. שיש הגדרה לקבוצה או לגודל כיתה? אתה יכול לומר שאתה כיתה מעל עד 30, 15, מעל 15, סליחה? מעל 15 ילדים זה קבוצה. מעל 15? כן. ואם יש כיתות שהן גדולות יותר, אז זאת אומרת, כיתה בכל גודל זה נתון, או שאתה אומר, אם זה מעל 30, התמחור שלי משתנה. זה לא, זה בדרך כלל פחות, כי אף אחד לא יורד באמת לרזולוציות האלו. את באה למנהלת בית ספר, את מציעה לה את התוכן, היא אומרת לה, יכולה תוכן מקסים, כמה זה עולה? אני אומר, זה עולה 500 שקל לשעה, זה נורא יקר לי 500, אני יכולה לתת 300, אני ב-300 לא יכולה לצאת לעבוד, אוקיי, נעשה את זה ב-380, אוקיי, סגרנו, אוקיי? אני מוכן לתת לך ב-380, אבל אני רוצה שתקחי ממני 20 פעילויות, 6 קבוצות, אוקיי, מסכימה, ויצאת לדרך, זה שוק. אבישי, יש לי שאלה, ערב טוב. ערב מקסים. אם יש לי תוכנית חדשה, וצריך המלצות הרי על כל תוכנית, נכון. ואין לי המלצות, אני נכנסתי עם תוכנית חדשה. אוקיי, אתה עבדת פעם במשרד החינוך? לא, אתה יכול לקחת את התוכנית שלך ויש לך ילדים? כן.
אתה יכול להציע את זה למנהלת של הבית ספר של הילדים שלך ולהגיע לתת לה שיעור אחד של התנסות ולקבל בתמורה לזה המלצה? אוקיי, אז זה לא כל התוכנית, כאילו לעשות שיעור אחד לתת להם טעימה ובתמורה לקבל המלצה, להסביר למנהלת, אני רוצה להכניס תוכנית חדשה לגפן, חלק מהדרישות זה להביא המלצות ממנהלי בתי ספר, אני רוצה לתת לך שיעור אפילו לא במתנה, כן, אתה יכול גם לתמחר את זה. אבל מה שחשוב לי זה לקבל המלצה כדי שאני אוכל להציג אותה למערכת. ו... ושוב, בגלל שזה נורא לא רשמי כל מה שקורה פה, אתה יכול גם לפנות לאיזה חברה שהוא מנהלת בית ספר, ולבקש מהם המלצה. או אם עבדת כבר פעם באיזשהו בית ספר, באיזשהו תוכן אחר, אתה עדיין יכול לבקש המלצה על הספציפי הזה. שנגיד חבר'ה שהיו מדריכים של תוכניות אחרות. הם עדיין היו אלו שהדריכו בפועל. הם פנו פשוט למנהל בית ספר ואמרו, נכון, עבדנו תחת תוכנית אחרת, עכשיו אנחנו ניגשים בעצמנו, אנחנו מבקשים המלצה עלינו, ומקבלים. סך הכל המערכת הזאת היא די עובדת, היא יודעת זה. כל תוכנית חדשה שאתם רוצים להוסיף למאגר, אתם צריכים, יש לכם פה את ההוספת תוכנית למאגר, וזה גם יהיה הדבר שאנחנו ניתן לו 10 דקות בערך, ואנחנו נסיים לנו את הזום להיום. לפני כן אני רוצה להגיד לך ממש תודה. אני נשארת, אני לא הולכת, אבל גם אני, אבישי, כל הכבוד, תודה על מקצועיות. כל השעה והטיפים והזה. ואני מבינה שהמכרז עוד שבועיים וחצי נפתח? אני לא יודע מי אמר את הזמן הזה, אני לא יודע, מישהו זרק כנראה באיזושהי קבוצה איזשהו תאריך, לא יצא שום פרסום לגבי מתי זה ייפתח. אבל בנובמבר. המשרד עונה כרגע למיילים שהוא עונה היום, הוא עונה להם שהמכרז יפורסם בסוף נובמבר. אוקיי. ואז לכמה זמן הוא פתוח? בדרך כלל הוא מפורסם בסוף נובמבר, למשך 3-4 שבועות שבהם אפשר לתת הערות. זאת אומרת, ספקים יכולים להעיר למכרז אם הם חושבים שהם הגזימו, או שהדרישות לא זה, או דברים כאלו. ואז הם מקיימים זום, שפתוח לכל מי שמעוניין להגיש, ויום למחרת הוא נפתח בדרך כלל אחרי 6 שבועות. בדרך כלל הם לקראת סוף המכרז מודיעים שהם מוסיפים עוד שבועיים. פחות או יותר, אבל זאת אומרת לא לחכות לדקה ה-90. יש לי תוכניות שישבתי והתחלתי להכין אותם על הגשה למכרז הזה, שכבר במרץ התחלנו לעבוד. זאת אומרת, חבר'ה שנכנסו מאוחר מדי למכרז האחרון, הבינו שהם לא יכולים להספיק, ואמרו אנחנו לא יכולים לפספס את המכרז הבא, וכבר במרץ התחלנו להכין את ההגשה שלהם. אבל אבישי, בכל מקרה, מכרז של נובמבר מתייחס לשנה הבאה. תשפ"ז. כן. המכרז בעצם ייפתח, בוא נגיד, להגשה בסביבות דצמבר, ייסגר בסוף ינואר, משהו כזה, תוצאות יגיעו בסוף אפריל, ערעורים עד אמצע מאי, תשובות של הערעורים תחילת יולי, ותחילת עבודה בספטמבר. זה פחות או יותר הלו"ז אז מתי אתה מספיק לשווק? באוגוסט? אני אומר לשווק כבר עכשיו, עוד לפני שהתחיל המכרז, תשווקו את התוכנית שלכם. תנסו להיכנס לבתי ספר עם תוכניות שעוד לא אושרו במכרז, זה לא משנה. תנסו להיכנס. אתם רוצים המלצות, אתם רוצים שיכירו אתכם, אתם מבינים שצריכים להפעיל פה קשרים אישיים, אתם צריכים להפעיל פה את השטח, תהיו שם כבר, תהיו בשטח. זה שוק עם המון מתחרים איכותיים. זה מכרז סופר איכותי. כלומר, תראו מה קורה פה היום בזום, כאילו איזה תכנים מטורפים יש פה היום. מקרי, אני לא יודע מי הולך להגיע לזומים שלי. אני לא יודע, לפי זה אני גם מתאים אותם לפי התכנים שמגיעים. וזה מדהים, כל פעם מחדש, כאילו, וואו, איזה דברים מדהימים יש פה. איזה מענים מדהימים. כמה דברים שהם חשובים לגבי הגשה של תוכנית, זה מה שנקרא השלב הכחול, אוקיי? אחד מהשינויים המרכזיים מהמכרזים הקודמים במכרז האחרון שהיה, זה שהם רשמו במפורש בכתב המכרז, שחייבת להיות הלימה בין איך שהתוכנית הוגשה והוגדרה בשלב הכחול, לבין איך שהיא הוגשה בשלב הירוק. במידה ואין התאמה,
אז הם מתייחסים למה שהוגש בשלב הכחול, בשלב הראשוני של התוכנית. למה? כי בעצם הם באים ואומרים, אחד מהשינויים המרכזיים נגיד זה לדוגמה אוכלוסיות במיקוד. אם אני רוצה להגיש את התוכנית שלי גם לדוגמה לתלמידים מחוננים ומצטיינים, אז מי שיושב בראש מחוננים ומצטיינים במשרד החינוך, מפמ"ר מחוננים ומצטיינים, החליטה שאך ורק תוכניות שנכתבו מראש להיות מיועדות למחוננים ומצטיינים, רק הן יכולות להיכנס לתת הסל הזה. זאת אומרת, אם אני רוצה להכניס את התוכנית שלי גם לאוכלוסייה רגילה וגם למחוננים ומצטיינים, אני ארצה לפתוח אותה פעמיים בתוך המסלול הכחול. פעם אחת לכלל התלמידים, פעם שנייה למחוננים ומצטיינים. כנ"ל לגבי, בואו נעבור רגע לאזור הזה של ה... זאת אומרת, כנ"ל לגבי לאיזה גילים אני רואה, מי ששאל מקודם ילדי גן, אתם רואים ילדי גן נמצאים בגפן? מא' עד י"ד, כולל צוותי חינוך, הורים חיילים, לצבא יש תקציב גפן, ומענים למנהלים, סליחה. בתי ספר שעובדים במגדרים שונים, לדוגמה אם אני מוכר את התוכנית שלי, סתם יש לי תוכנית שהגשתי תוכנית מוזיקלית שמכוונת למגזר בני עקיבא וכאלו, אז שם הגדרנו תוכניות לבנים, תוכניות לבנות, בגלל שהתוכנית, מי שמכיר את המנהגים של האוכלוסייה הזאת, מבין שיש שם דברים שונים לגמרי. אפיון האוכלוסיות בהם פועלת התוכנית, מה שאמרתי לכם, יש לכם אפשרות להגדיר את כולם, ואז אתם לא מגדירים משהו מסוים ספציפי, אבל אם התוכנית שלכם ספציפית היא למחוננים ומצטיינים, אתם מתבקשים להגיש אותה בנפרד, אוקיי? מאשר לכל הדברים האחרים. כנ"ל לגבי מגזרים, אם אני רוצה להגיש את התוכנית שלי לזהות יהודית, אני לא יכול להיות שהיא תוגדר כערבי, דרוזי, בדואי וצ'רקסי, היא צריכה להיות מוגדרת אך ורק כיהודי, אוקיי? אם אני רוצה להגיש אותה לתת סל אתגרים שמיועד לחברה הערבית, יכולה להיות מוגדרת אך ורק לפי ערבי. אם אני רוצה לבדואי דרום, אך ורק לבדואי דרום, אוקיי? אז אני יכול להגיש את התוכנית שלי כמה פעמים, ולעשות בהגדרה שלה, בתקציר שלה, להסביר שהיא מיועדת, בתמצית של התוכנית, להגדיר שהיא תוכנית שמיועדת במיוחד לילדים מחוננים, ואני יכול לקרוא את אותו השם ומקף מחוננים, את אותו השם מקף, איך שאני רוצה לקרוא לה, אין לה משמעות לזה. בחירה של מחוזות, רגע בואו נסתכל רגע על מה שקורה פה, יש לכם בעצם כמה סוגים של מענים שאתם יכולים להכניס פה, תוכניות חינוכיות, פיתוח לצוותים חינוכיים, פעילויות חד פעמיות, לפעמים גם תוכנית חינוכית היא חד פעמית, כן? אבל נגיד פעילות חד פעמית, מופע שירי אריק איינשטיין, אוקיי? זו פעילות חד פעמית. לא משנה כמה אתם חושבים שאתם עושים שם חסד למוזיקה הישראלית, אתם עושים פעילות חד פעמית. מתגברים חינוכיים זה כל מיני כוח נוסף בעצם שאינו משולם, וכלים ותוכן דיגיטלי שאפשר להגיש פה לתוך המכרז. התחום שבו אתם מגישים יכול להיות פדגוגי ואז הוא לימודי, חברתי ערכי זה כל מה שקשור לאקלים בית ספרי, חוסן, דברים כאלו. במידה ואתם מגישים תוכנית שהיא תוכנית טיפולית, אז היא רווחתית ורגשית, גם התעודות פה צריכות להיות בהתאם, כן? זה עובדים סוציאליים, פסיכולוגיים וכו'. אחר זה כל דבר, קצת קשה לענות על מה זה אחר, אבל אני לא יודע מה זה אומר. אחר. לבחור 4 נושאים מרכזיים שבעצם התוכנית נוגעת בהם, 5 מיומנויות מתוך רשימת המיומנויות שפה. מפעיל התוכנית על פי רוב זה גוף חיצוני, אלא אם כן עשיתם את זה בשיתוף משרד החינוך, יש אפשרות להגיש מה שאמרתי לכם על מסלול סגול, אוקיי? זה מסלול שמגישים ביחד עם המשרד, או אם הפיתוח יתקיים ביחד עם נציגות של המשרד, או ביחד עם המשרד עצמו, וממתי פועלת התוכנית שלכם באופן כללי, זאת אומרת, אתם יכולים גם להגיש תוכנית חדשה לגמרי, שעדיין לא פעלה, אתם רואים שתתחיל רק בתשפ"ז,
אין עם זה שום חיסרון, אפשר לגמרי לעשות את זה, ואפשר גם תוכנית שפועלת לפני, לא בהכרח במסגרת משרד החינוך. אז אמרנו, תמצית התוכנית ממקד לאוכלוסייה שאליה הוא מדבר, מגדיר בצורה מפורטת על מה התוכנית מתמקדת, מה המטרות שלה, מה היעדים שלה, איך היא אם היא מותאמת לשכבות גיל שונות. כל הדבר הזה צריך להיות פה בתוך תמצית של 1,000 תווים, זה ההגבלה פה. אני ממליץ לכם טיפ, לפני שאתם עושים את התמצית הזאתי, תכתבו קודם כל סילבוס לתוכנית, תקציר שהוא לא מוגבל בטקסט, ואז תצמצמו את זה, אפילו תיתנו ל-ChatGPT לתמצת לכם את הסילבוס ואת התקציר ל-1,000 תווים. מילות מפתח אלו מילות חיפוש של התוכנית, כל מילה שתבחרו לשים אותה, פסיק, מילה, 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 פסיק, מילה, פסיק, מילה, פסיק. מטרה מרכזית או המטרה המרכזית של התוכנית שלכם, פריסה למחוזות, מאוד מבלבל איך שהמחוזות מחולקים במשרד החינוך. רעננה, מחוז מרכז, הרצליה, מחוז תל אביב, בתוך הרצליה, בית ספר רזיאל הוא חינוך התיישבותי, שפיים, מחוז מרכז, נתניה, מחוז תל אביב. מבלבל נורא, אוקיי? בתוך ירושלים יש שני מחוזות, מחוז ירושלים ומחוז מנחי, אוקיי? אז בלגן, אני ממליץ, מה גם שהתוכנית שלכם מאושרת פה ל3 שנים, פתחו את כל המחוזות, אתם לא מתחייבים לעבוד בכל המחוזות, שוב, אלא אם כן, זה סותר את מהות התוכנית שלכם. אם אתם מגישים תוכנית לחברה ערבית, אל תגדירו ממלכתי חרדי, אוקיי? לא רלוונטי. ייפסל לכם, לא ייבדק. עוד דבר שהוא חשוב בתוך מה יש פה? מתאים רק למגזר היהודי, אוקיי, שנייה, אוקיי. מתי מתבצעת התוכנית, אם זה במהלך שעות הלימודים, זאת אומרת חלק מהמערכת, לאחר שעות הלימודים, חופשות, ימים מרוכזים, זמנים ייחודיים. זה חשוב. כן. מה, גפן יכול להיכלל בשעות שונות? גם בטח. פורמלי וגם לא פורמלי? בבלתי פורמלי, איך זה נקרא? במרכזים קהילתיים גם? החברה למתנסים היא ספק על של זה, של גפן, אפשר להפעיל שם תוכניות בתקציבי גפן, הרשויות קונות פעילויות לאחר הצהריים, בתי הספר לפעמים קונים תוכניות לאחר הצהריים. חופשות, אם זה חופשות של החופש, בית ספר של החופש הגדול, צהרונים, דברים כאלו. ימים מרוכזים, ימי הערכות, בעיקר המענים של או למורים, כאילו בימי הערכות, או לתלמידים, כל מיני מרתונים של קיץ ודברים כאלו. זמנים ייחודיים, אלו ימים שמוגדרים כזמנים ייחודיים בלוח השנה העברי. גודל הקבוצה שבה אתם מפעילים, אתם יכולים להגדיר את כל הגדלים האפשריים, בהתאם להחלטת המוסד החינוכי מאוד מאוד נוח לסמן אותו, כי לפעמים בית ספר יחליט שהוא רוצה לעשות קבוצה, אבל היא תמנה רק 8 תלמידים שהם יבחרו. אז זה אפשר לבית הספר לבחור גדלים שונים. אז מה, אז אתה מסמן את כל האפשרויות, אבישי? זה תלוי במענה שלי, אם אני עושה מענה של ליווי פרטני רגשי, אין לי טעם לסמן קבוצתי, אני לא מתכוון לעשות קבוצות, אלא אם כן אני עושה גם קבוצות, אבל אם המטרה שלי לעשות כאילו טיפול פרטני, אז אין לי סיבה. בטח שאני לא אסמן שכבתי, כי אין לזה שום משמעות. תכנים רלוונטיים לשעת חירום, אני ממליץ לכולכם, תכינו תכנים רלוונטיים לחירום, אנחנו חיים במדינת ישראל, אני מבטיח לכם מלחמה בשנה הקרובה, סתם לא, כאילו, זה יקרה, כאילו, זה יקרה, אין מה לעשות. ואז מעבירים בזום? מעבירים בזום, תכינו שיעור על אוריגמי, בסדר? זה לא משנה. המערכת, אני לא מצליח להבין את זה, איך המערכת קורסת כל פעם מחדש שיש מצב חירום, למה אין לילדים מערכת שעות מלאה? מה הבעיה? באמת שזה לא ברור. גם פה, הסימון הזה של בהתאמה, שיתוף הצוות החינוכי, בהתאמת התוכנית לצרכי המוסד החינוכי, ותיאום בין צוות המוסד לתוכנית. שואלים אתכם על מסגרות, אתם עדיין לא משויכים למסגרות, גם אם אתם כבר בתוך המאגר,
אחרי שתהיו משויכים למסגרות, תוכלו להיות פה, אתם יכולים לראות פה, זו מגמה מגניבה מאוד, שתהיה מאוד חזקה במכרז הבא. את סטם אנחנו כבר רואים את המשמעות של להיות משוייך למסגרת סטם, 4% מהתקציב, אוקיי? אבל גם אתם רואים פה טראומה, אבל ושכול, ואתם רואים פה את הנחלת זיכרון השואה, ואתם רואים פה את תרבות יהודית, ותומכי חינוך, ושביל התנ"ך שגם כן קיבל, שביל התנ"ך ונעלה לירושלים קיבלו 2% או משהו כזה מהתקציב. זה מסלולי טיולים בעקבות התנ"ך או בעקבות ירושלים. חינוך למיניות בריאה מקבל פה מסגרת חדשה. זה חדש לגמרי, זה עודכן בימים האחרונים. אז גם אם התוכנית שלכם כבר מוגדרת, שווה לכם כאילו לשים לב, כי אתם בטח תרצו להגדיר את זה אחר כך לאיזה. מדריכי אתה יודע התוכנית, אם יכולים להכיר בפעילות שמתקיימת גם בחו"ל, נגיד יש במסגרת התוכנית השנתית שלנו איזשהו סמינר בחו"ל, בטח, סביב יהדות וזה, זה יכול להיכלל בוודאי, בתקצוב? תוכניות לפולין נמצאות בגפן, אוקיי. בוודאי. כן, תודה. האבסורד הוא שהתוכנית במסע ישראלי כאילו של השואה שבארץ ישראל לא יכול להיכנס לגפן. יש למה? מסלול הליכה. יש חוק מטומטם במשרד החינוך שמאשר לעשות גבייה של תשלומי הורים עבור המסע לפולין, שזה 6,000 או 8,000 שקל, משהו כזה, אבל הוא לא מאפשר לעשות גבייה של 1,300 שקל של המסלול שמתקיים בארץ ישראל. פוליטיקה, לא יודע למה, אבל זה המצב. אבל כן, אז המסע לפולין קיים בתוך גפן, ובתי המוסדות שרוצות לתקצב חלק מהדבר הזה יכולות לתקצב אותו גם דרך גפן. רשויות ומוסדות חינוך. מספר שעות הוראה המקסימלי שאפשר לרשום בתוך הדבר הזה זה 300, אין לזה שום משמעות, דרך אגב, גם תרשמו פה 0, אין לזה שום משמעות. אבל אני פשוט שם את המספר המקסימלי שהקובייה הזאת יודעת לקבל, כי באמת לא הבנתי עדיין מה המשמעות. אחרי 4,000 הגשות אין לי מושג מה זה אומר. 300 שעות הוראה לתלמידים, 100 שעות הוראה לצוות, תקציב לציוד ורכיבים נוספים. במידה ולתוכנית שלכם, מי ששאלה מקודם על חוברות, אוקיי? את לא יכולה לתמחר את החוברות כעוד כמה שעות שאת מפעילה בבית הספר, כי זה לא באמת שעות שהולכות להתקיים. אז יש את הרכיב הזה שהוא תקציב לציוד ורכיבים נוספים, הוא לדוגמה לדבר כזה. אם אני עושה תוכנית מייקרים, ואני צריך שבית הספר יקנה ציוד או מדפסות תלת מימד, אז זה המקום לדבר הזה. צריך להצטייד במזרנים, כל דבר שאני צריך אותו מעבר לשעות ההוראה, אם אני מגדיר אותו פה בתוך השלב הזה, בית ספר יכול להוסיף אותו כרכיב תקציבי, להשתמש בתקציב גפן, וזה יכול להיכנס בתוך החשבונית כתקציב לציוד רכיב נוסף, אוקיי? ואז הם בעצם קונים את זה ממה שנקרא סל תשתיות. יכולים להזמין את התוכנית שלכם, כשחלק מהתקציב שלה נמצא בסל תשתיות. זה רק מהצד של בית הספר, אפשר לראות את זה. אל תחפשו את זה במכרז, זה לא מופיע במכרז. והסכום פה לא מוגדר, זאת אומרת, אתם יכולים להגדיר פה איזה סכום שאתם רוצים. מספר החדרים הנדרשים כמעט לרוב זה חדר אחד, שנה אחת של התקשרות, והאם התוכנית בעלות כספית, אם היא בעלות כספית אז כן, רובכם כן, אם זו תוכנית שמתקיימת בחינם אז אפשר להגדיר שלא. במידה והיו איתכם עוד אנשים בפיתוח של התוכנית, זה המקום בעצם לגילוי הנאות. לי לדוגמה יש תוכנית שפיתחנו אותה בתמיכה של הקרן לעידוד יוזמות חינוכיות, וקיבלנו תקצוב מאיזה קרן של הביטוח הלאומי ומפעל הפיס, אז היינו צריכים לציין את כל הדברים האלו פה. במידה ולא, אז אני פשוט רושם מפתח התוכנית, הוא האחראי על כל הפיתוח של היוזמה והתוכנית. במידה ויש תנאים להצטרפות לתוכנית, יש תוכניות שלפעמים יש להם זה, אם זה מעמד סוציו-אקונומי מסוים, אם זה אישורים מסוימים, אישורים בריאותיים מסוימים, זה המקום לרשום אותם. מוסדות שכבר התנסו בתוכנית, לא חייבים לרשום אותם פה,
אפשר אם יש לכם כבר, אם אין לכם זה. הדרך לרשום היא לעשות הוספת מוסד, לבחור פה את שם המוסד, או להקיש את סמל המוסד, למצוא אותו בתוך הרשימה, לסמן אותו, לרשום את שם המנהל או המנהלת עם המייל שלהם, ולצרף אותם אל תוך המערכת. ובשלב האחרון למלא שוב את הפרטים האישיים שלכם, ושמירה והעברה לאישור מנהלי. זה בעצם מספק לכם מספר תוכנית למענה הזה שהם סיפקתם. אוקיי? בשלב הזה כרגע, כשהמכרז עומד להיפתח, המשרד לא מאשר כרגע תוכניות חדשות. בשנייה שזה ייפתח, אפשר יהיה להגיש את התוכניות. מי שכבר רוצה למלא את זה ולשלוח, הוא יכול לשלוח, הוא יקבל מייל שאומר שכרגע אי אפשר להגיש תוכניות חדשות, כי המכרז עומד להיפתח. זהו חברים, אנחנו לקראת ממש הסיום, שאלות אחרונות? לא להודות לך, אבישי, היה מצוין. בכיף גדול. טפסים לא פשוטים, זה דורש עוד עבודה, אבל היית מצוין, מקצוען אמיתי, סובלני וחייכן, מה עוד אפשר לבקש? זה אבא, ממש תבואי תודה. כל הזמן, זה אבא, תבואי לכל הזומים. טוב, אנחנו נדבר, כתבתי לך בכיף וואטסאפ. גדול. אבישי, תודה רבה, אנחנו ניצור איתך ענקית, קשר תודה ונתאם פגישה שהקדשת בהקדם. לנו מהזמן. בכיף ממש גדול. תודה, אבישי. מי שבאמת צריך, מה שציינתי בהתחלה וגם באמצע כשנשאלתי, ליווי בכל התהליך הזה נעשה בתשלום, בשמחה גדולה. הפרטים, הטלפון שלי, רשמתי אותו כבר בתוך הצ'אט, אני ארשום אותו שוב. בואו נראה, יש פה שאלות. הבדל בין הירוק לכחול ראינו. מסלול סגול זה מסלול דרך משרד החינוך, זה רק אם התוכנית היא ביחד עם המשרד. אין בעיה לשלוח תוכניות חדשות. זה שאלת לגבי העיצוב האתר, שאלת תוך כדי התוכנית הזה, בסדר, מיכל. צריך ביטוח, כן, כחלק מדרישות המכרז אתם מתחייבים לקיים ביטוח אחריות מקצועית, התנאים שלו מופיעים בתוך המכרז. ביטוח אחריות מקצועית, המחירים של ביטוחים בכללי בארץ עלו. זה באזור מה סדר הגודל, אבישי? 2,000 שקל לשנה, הכי בסיסי. אם צריך משהו קצת יותר, אז זה 3,000, אני עכשיו חידשתי, עלה לי 3,400. אבל הגדרתי המון תחומים, כמה תחומים שאני מתעסק בהם, באמת כדי לחסות את הכל, גם את השירותי ליווי והייעוץ המקצועי שאני עושה, וגם את הפעילויות שלי בבתי הספר, אוקיי? אז, אבל אפשר למצוא בזה. באיזה חברה? זה לא משנה, כל סוכן ביטוח יודע לעשות את זה. ביטוח אחריות מקצועית. אוקיי. הטלפון שלי שוב מופיע פה בתוך הצ'אט, 052-333-0045, וזהו, מוזמנים. תודה ענקית, אבישי, אתה ענק, כל הכבוד לך. תודה, רבה. תודה. ביי, לילה טוב. יאללה, תודה, לילה תודה. טוב. ביי ביי. ביי, תודה. תודה רבה, תודה רבה.